אנחנו כאן, ערוץ 20, בירושלים, ואני עם רעות הצדיקה שאיתי ומראה לי את ירושלים ואת היופי. כל פעם מקום אחר והלב גואה. אני רק רואה את הנוף הזה רעות ואני רוצה להישאר פה לעד. הלב מתרחב, נכון? איזה מדהים פה. אתה שומע חדשות, אתה קצת מתכווץ, כן סגר, לא סגר, מה יהיה, סוגרים, פותחים, פתאום אתה בא לפה ואתה שוכח את הכל. אוויר הרים, זה עושה את האווירה. אוויר אמיתי, גם הנשמה מתרחבת, גם הגוף מתרחב, הנשמה שמחה לראות את הנופים האלו. ואת המקום הנפלא הזה, אנחנו משכנות שעננים, נכון? משכנות שעננים, השכונה הראשונה מחוץ לחומות. השר משה מונטיפיורי. בול, תראי איך אתה זוכר. לא, זה בזכותך, אני הקשבתי בשורים הקודמים. והיה מהמם, ותראה איך הגענו לכאן היום, כשהחלטנו לעשות תוכנית שמותאמת לימי הסגר. תסבירי למה זה מתאים. שלא יהיה משמע שובה, אבל מה שהבאנו לכם היום זה גם את הנופים המדהימים של ירושלים, וגם המון אפשרויות איך כן אפשר לבוא לכאן עם התו הסגול ועם השיחות ועם הכל, וגם על אפליקציות שאפשר לעבוד איתם מהבית, להביא את ירושלים אליכם לבתים. ממש דרך האפליקציה לטייל בירושלים? כן, כן. איך עושים את זה ככה? כי תראה, הציבור לא מוותר על ירושלים, נכון? אנשים מתחננים לבוא, ומתים לבוא, ויש כאלה שאפילו ממש מסתובבים פה עכשיו, אנחנו רואים אותם. כן, כן, ממש. ויש גם כל מיני אפשרויות ופתרונות לאנשים שבאמת לא יכולים להגיע. אז מה, דרך אפליקציה מסוימת, טכנולוגית מסוימת? כן, אבל בשביל זה תצטרך לחכות עוד קצת, יגיעו לכאן אנשים מקסימים שגם יספרו לנו על זה. איך עושים את זה? איך עושים את זה, ואיך אנחנו עכשיו ממש יכולים, אני בעצמי עוד לא יודעת. אבל רוב האנשים כן יכולים עדיין אין סגר לירושלים, נכון. ועדיין הכל פתוח, וגם זה לא שאתם במקום דחוס, יש פה אוויר, יש פה מרחב, אפשר להיות כאן בטח בשלושה, ארבעה, חמישה אנשים בשקט, ולהסתכל על הנוף הזה, ולטייל פה בסמטאות, ואין אחד שיבוא ויגיד לך, שמה, לא נהניתי, אני לא מאמין. נכון, ועודד, אתה עוד נכנסת וטיילת פה בכל השכונה לפני שהגעת, היה לך קצת זמן מיותר? היינו בחומה אמרנו? אנחנו רואים את החומה, אבל אתה נכנסת מהשער הרשמי של משכנות שעננים, מהשער האמיתי, נכון? כן, עליתי בשער הרשמי, אני רוצה להיכנס בדרך המלך, לא מאחורות הצדדיים. לא מאחורה כמונו, שבאנו מלמעלה, לא טיפסנו אף מדרגה כשהגענו לכאן, ספר, איך זה הרגיש? אני הרגשתי שאני עולה ואני עולה ואני עולה, ואני עולה למשהו גדול. כשאתה עולה משהו פיזית, עולה להר, העלייה היא לא רק פיזית. אני לא מאמין בעליות פיזיות, דווקא התכוונתי לעלייה רוחנית. ככל שאתה עולה לירושלים בכלל, אתה מרגיש כבר באוטו, בדרך, בכביש, כבר משהו מתרחב. כשאתה מגיע לירושלים, לא יחשוב מה עברת ביום, ואיזה היה לך היום בהתחלה, וגם אם אשתך כעסה עליך, כשתגיע לפה, הלב שלך יתרחב בטוח. אז הגעת, ונכנסת בשער של משכנות שעננים, נכון. והדבר הראשון שראית הייתה חומה. נכון. אבל זה לא החומה של העיר העתיקה. היינו בעתיקה, נכון. אנחנו מכירים את החומה, אנחנו רואים אותה עכשיו. אז איזה חומה זו? נו, תגיד לי אתה, מה הרגשת? הרגשת בטוח כשנכנסת פנימה? אני כן. זאת הייתה הכוונה של שר משה מונטיפיורי. כשהוא בונה את השכונה הזאת, הרי כל ירושלים הייתה רק בתוך החומות, כל יהודי כן. ירושלים היו בתוך החומות, ואף אחד לא יוצא החוצה. לפני 200 שנה מסתובב פה שר משה מונטיפיורי, ביחד עם אשתו יהודית. שהיא זאת שתוכפת אותו לכל הדבר הזה, אני אומר לך, אני מקשיב בשיעורים. אתה תישאר איתנו גם לשבוע הבא. אמן, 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 אמן. ומה שקורה זה שהוא אומר, טוב, אני צריך למצוא דרך איך לפתוח את האנשים וכן לשכנע אותם לצאת החוצה. אז הוא בונה, הוא קונה את השטח קרקע הזה שאנחנו יושבים בו עכשיו, ונותן לו שם, משכנות שעננים. כאן גרים. כאן גרים, בכיף. האנשים הבטוחים, השעננים, אלה שהכל טוב להם בחיים. הם נמצאים בריחוק מהעיר. לא מפחדים. אין אף חומה ששומרת עליהם. לא מקורונה, לא מאויבים, לא מחיילים. השם שומר עליהם. השם שומר עליהם. ומקיף להם את השכונה בחומה. וכמו ששמת לב, זאת לא החומה של העיר העתיקה. היא לא באמת חומה של הגנה, אבל יש בה משהו שנוסך ביטחון. הוא היה איש שיווק טוב, שר משה מונטיפיורי. אז גם החומה וגם השם של השכונה בעצם אמורים לדרבן אנשים לבוא. האם הם באמת באים? לא. נכון. כמו שעכשיו, אני רוצה להגיד לך שהיה צריך להיות פה אלפי אנשים ביום רגיל נורמלי, ועדיין אין מספיק אנשים, כי הם לא מספיק שעננים כנראה עדיין. כן, אז זה הזמן שלנו לקרוא להם לבוא לבקר. חבר'ה, באמת, נכון, אל תלכו למועדוני לילה, שצפוף, אני מבין את זה, גם אני לא הולך, אבל לפה, לאוויר הזה, זה סיפור יפה, זה באמת מקום שאפשר ורצוי גם לטייל בו, גם להירגע. באמת שמי שפה לא יכול לדאוג מכלום, אני אומר לכם, זה אוטומטית הדאגות נופלות. נכון, נכנסנו לאיזו אווירה של שנטי, וזה בדיוק מה שקורה כאן, אבל לא לאנשים שבאמת אמורים להגיע. ושר משה מונטיפיורי מנסה להגיד להם, תראו, והוא בונה להם בתים חדשים, חדר וחצי למשפחה, שזה מדהים באותה תקופה, מבנים מדהימים, ואף אחד לא מגיע. ואז הוא אומר, טוב, נוריד לכם את שכר הדירה לשמונה בישליקים, וזה לא עובד. לא עובד. טוב, חבר'ה, בחינם תבואו, לא עובד. טוב, הוא מחליט לשלם להם.
מי שבא מקבל כסף. כן. אולי גם אנחנו צריכים לשלם לצופים שלנו שיבואו לפה, וגם ביבי עושה את זה. הצופים אנשים שלנו. אנשים משלמים היום לצופים, שיראו אותם. בואו ניקח את הטריק הזה ונשלם לאזרחים. אבל זה לא עבד לו עד הסוף, כיוון שהם הגיעו עד הלילה. בלילה הם חוזרים פנימה לתוך החומה, כי באמת מאוד מפחיד. עכשיו, אתה רואה את החומה, היא לא רחוקה מפה מאוד. לא, לא. אבל עדיין, בכל זאת, משהו בתחושה אמר להם, טוב, לישון אנחנו לא ישנים פה. זה נמשך ככה תקופה, עד שפורצת מגפה. אנחנו בעסקי המגפות, הרי? כל הזמן יש מגפות פה עכשיו. אבל שים לב, דווקא המגפה הזאת פותחת דבר טוב. אולי גם הקורונה תפתח לנו. מה היא פותחת? שערים טובים. פתאום תושבי משכנות שנים שמים לב שאצלהם בשכונה אף אחד לא עושה אפילו אפצ'י. משהו באוויר הצח, משהו בתקנות הבריאות המחמירות של שר משה מונטיפיורי, הם היו צריכים לשטוף את הבית כל יום, להוריד את הזבל ולחסות אותו מדי יום, וגם, אגב, אוי, זה כל כך מתאים להיום, כל מי שנכנס לשכונה צריך לרשום את השם שלו. וואו. בול כמו היום. גם מודדים לו חום? אני לא יודעת איך זה עבד. אוקיי. והוא הולך עם מסכה? אני בטוחה שכן. סוג של מסכה כנראה של הייתה פה. ועוד תקנה מחמירה הייתה לשר משה מונטיפיורי, מי שמגיע לשכונה אסור לו לישון בה. אוקיי, גם אני אחזור הביתה לתל אביב בסוף, אבל אני רוצה להיות פה עד סוף, עד ששוקעת השמש. לפחות עד לפחות, אם לא יותר. ותושבי משכן שנים סמיל, ושתקנות הבריאות המחמירות האלה של שר משה מונטיפיורי באמת עושות את העבודה, הם לא נדבקים, הם לא נהיים חולים, ומחליטים לילה אחד לישון בתוך החומות. והלילה הזה היה הדבר הכי מפחיד שיכול להיות, כי זו פעם ראשונה שהם עושים משהו, אתה יודע איך זה, זה תמיד מפחיד. ממש. לצאת מהחומות, גם הפרטיות שלנו, וגם לעשות כזה דבר, והלילה הזה. לדמיין אותו שעה ועוד שעה ועוד שעה. חברים, זו הלילה שבו נפתח הפתח לירושלים. וואו. כל מה שאנחנו מכירים, העיר הגדולה ביותר במדינת ישראל, 900 אלף תושבים, מיד אחרי הקמת משכנות שנים, ברגע שהבינו שזה אפשרי ואפשר לישון מחוץ לחומה, זה פותח את הפתח להכל. והשכונות אחר כך קבוצצות כמו פטריות אחרי הגשם. מגיעים בסוף גם לנחלת שיבה, שהיינו בשבוע שעבר, לפני שבועיים. נכון, איך שהזמן רץ, רעות. אך, אבל באמת מדהים מה שקורה כאן, והכל רק כי בן אדם אחד היה מספיק עקשן לדחוף קדימה. אשתו. אשתו. אל תפססי לי את אשתו, הוא עקשן, אם אין אישה בבית זה לא עובד הדבר הזה. נכון, אבל עוד דבר שר משה מונטיפיורי אומר לנו, שזה לא רק שאין אישה בבית, הוא גם אומר, החבר'ה שיוצאים מכאן הם צריכים להתפרנס. מה הוא עושה כדי שיתפרנסו? לא יודע. מאחוריך. או, תחנת קמח. תחנת קמח, הוא אומר להם, חברים, אתם יוצאים החוצה, אתם צריכים לעבוד. יש פרנוסה. חייבים. וואו. ומי שמפעיל את התחנה הזו, מי שאמור להפעיל את התחנה הזאת, זה באמת תושבי משכנות שעננים. יש אגדות, לא ברור אם היא עבדה או לא עבדה, כיוון שיש מי שמספר שסחרו מחשף, שיחשף את התחנה. וואו. מכאן לא רואים שהיא עובדת, אבל אם אתה רואה, זה לא בדיוק התחנה שאנחנו זוכרים כשהיינו ילדים. לא, היא שונתה, נכון, הגג שלה שונה לגמרי. הביאו ממש טכניקה הולנדית, וככה הרכיבו את הגג. זה מזכיר משהו הולנדי באמת. בהולנד יש הרבה דברים כאלה. כן, אז הביאו משהו הולנדי כדי להרכיב שם על הגג של התחנה, כן. וזה מה שמסתובב כשיש מספיק רוח, לא כמו היום שאנחנו ניצלים בשמש. אנחנו ניצלים בשמש והכל עומד, אבל אני מתאר לעצמי שהרוח תכף תגיע. והיא באמת מסתובבת, וזה באמת עובד מאוד יפה. מי שיבקר בתוך התחנה ממש יוכל לראות, לפעמים יש פה אופה, שגם היום תוכן קמח. אז אני רוצה לפגוש אותה אופה הזה. אני לא חושבת שהוא נמצא היום. אולי יחיל איזה משהו לשבת. לא, אבל תראה, יש פה עגלה של קפה. ומי שמגיע לכאן באמת יכול ליהנות, זה גם משהו חדש ממש, שקורה כאן. נכון, ראיתי את זה. אולי הייתי בא לתליב ולכנס פנימה קצת לראות את העגלה הזאת. יאללה, בוא נלך לראות מה נחמד, קורה פה. בצל, בוא, כבודו, בוא איתנו, בוא, בוא. משה, אתה רוצה בוא, לבוא משה, גם בוא. לראות? בוא תראה את העגלה, בוא. בוא תראה איזה יופי. בעצם תראו. אנחנו כבר מביטים ורואים את הבתים של שכונת ימין משה. וואו, איזה היא יפה. לא השנייה מחוץ לחומות כמו שרגילים לחשוב, היא נבנתה רק חמישית. איזה עגלה יפה. נכון, זה ממש נותן תחושה של זה, פעם. זה בעצם קרקרה של משה מונטיפיורי. כן. זה בסטייל הזה. אתה יודע, אגב, משהו מעניין, כן. הקרקרה של שר משה מונטיפיורי מעולם לא נסעה בארץ. אנחנו רגילים לשמוע את השיר על שר משה מונטיפיורי, הוא אומר שהוא עלה לקרקרה ודיו לסוסים אמר. אני מכיר את השיר הזה טוב כי אני מכיר את החבר ששר את זה. נו, אבל שר משה מונטיפיורי מעולם לא נסע פה על קרקרה, הוא נסע פה רק על סוסים, רחב פה רק על סוסים. אבל הקרקרה נשארה חרוטה בראשינו. כן. מה, אז אפשר ממש להזמין פה אוכל כשר במסעדה הזאת? כן. שתייה והכל? כנראה שכן, אנחנו לא רואים אוכל, כנראה שהוא הלך לאן שהוא. לדעתי נמאס לו. אבל בהחלט אפשר לראות שיש פה אנשים שבאים ונהנים מכל הטוב הזה. אז תכף נבדוק את האנשים, נדבר איתם עם אנשים שיהיו כאן, ונשאל אותם איך הם חווים את זה, ומה הם מרגישים לגבי המקום, ומה מוכרים פה בעגלה, ועוד אנשים שבאים ועובדים ונמצאים במשכנות שעננים, ואולי נוכל לחוות עוד יותר עמוק, וגם להעביר לכם מצבים בבית, כמה כדאי לכם להיות פה כאן, עכשיו איתנו, בירושלים, ובמקום המופלא הזה, משכנות שעננים. רעות פה תסביר לכם הכל, אל תדאגו, יודעת הכל.
עודד, מה עכשיו? אנחנו נתן קצת הפסקה קטנה. הם צריכים פרסומות, נכון? הפסקה, קחו קצת אוויר, אנחנו כאן, מיד חוזרים, ערוץ 20, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, ערוץ 20, כאן עם העגלה, תכף שכבר ראיתם, של משה מונטיפיורי, כביכול העגלה. כן. הכל מדמה, כאילו. יש פה תלמידות שהגיעו. שהן לא יכולות להצטלם, אבל הן כאן בטיול. כן, והן כבר מסתכלות, אתם תראו אותם, הן בעיות ומסתכלות את, את המקום, כדי ללמוד עליו וללמוד ממנו. אולי ננסה לדבר עם אחד או אחת המדריכות, או אחת המורות שלהם עוד מעט, כדי לדבר מה בדיוק מיוחד כאן מכל דבר. הן נראות שהן נהנות. כן, זה בהחלט נראה ככה, ובאמת, כמו שאמרנו, ירושלים מלאה באנשים, אנחנו כאן במשכנות שעננים. התחלנו לדבר גם על ימין משה, השכונה שצמודה אלינו, ואמרנו שנבלתה חמישית מחוץ לחומות. כן. כיוון שהשכונה הזאת, משכנות שעננים, בעצם נשארת מבודדת תקופה מאוד ארוכה. אנשים בכל זאת מגיעים, אבל יש פה מקום רק לבערך 16 משפחות, זה לא הרבה. ולכן, הם בעיקר קשורים לעיר העתיקה. מה שקורה בהמשך זה שבונים גם את השכונה המרוקאית, שכונת מחנה ישראל. היא נבנית בסמוך אלינו, אבל לא ממש קרוב, לא מספיק קרוב בשביל לתת תחושה של הנה, יצאנו. זה לוקח עוד קצת זמן. לאט לאט השכונות מוקמות. ימין משה, שמוקמת כאמור חמישית מחוץ לחומות, מוקמת כשכונת חפ. אתה יודע, אתה מדבר קצת יידיש? תסבירי לי, יש פעם היה כזה משהו, גם ביפו היו שכונות חפ. נכון, נכון. אז חפ זה מין לחטוף כזה. חפ. שמוקם בבת אחת ומהר מהר, וזה מה שקורה כאן. ימין משה, היום היא נראית מהממת, היא באמת הבונבוניירה של ירושלים, אנחנו קוראים לשכונות האלה בית מרקחת. כי הכל כזה הכל נקי, הכל ומתופח. ממש. ומהמם, וזה בכלל לא מה שזה היה כשבנו אותם, ברור לך. נכון, ממש. הנה, או שגם פה יש את העגלה של משה מונטיפיורי. כן, זאת העגלה המשוחזרת. המשוחזרת. כן, מה תשאל מה קרה לעגלה המקורית. מה קרה לעגלה המקורית, ראות? אז העגלה המקורית מגיעה לכאן על ידי בוריס שץ, מי שייסד את בית הספר לאמנות בצלאל. הוא עושה את זה מהעיזבון של שר משה מונטיפיורי, הוא בעצם שומע שהעיזבון שלו מוצא לקהל הרחב, שומע שהעגלה שם ואומר, וואלה, לעגלה הזאת יום אחד מישהו יכתוב שיר, נביא אותה לארץ. מביא אותה לארץ, שם אותה בבית הספר בצלאל, היא שוכבת שם בשמש וקצת נהרסת, עד שיום אחד מישהו מחליט לשפץ אותה. זה עובד נהדר ושמים אותה כאן, באמת כדי לקשת יפה, אבל לפני בערך 30 שנה, היה משחק של ביתר ירושלים או משהו כזה. אוקיי. עכשיו, אתה יודע מה קורה כשביתר מפסידה? עושים בטח קטסטרופה. שורפים את המועדון. וואי, אז מה שרפו אותה? עכשיו, המשטרה כבר יודעת ששורפים את המועדון, והחבר'ה של ביתר בדרך למועדון לשרוף אותו. כי הם עצבנים. אז מה הם שרפו? אבל השוטרים מחכים להם שם, הם עושים אחורה פני קדימה צד, ומגיעים לכאן, וזורקים פה את מה שזרקו, וככה מציטים את התחנה, את הכרכרה ההיסטורית של שר משה מונטיפיורי. כל כך חבל, כזה הגנה ששווה מיליונים היום. כן, אולי זה דבר יפה להגיד, שוונדליזם אף פעם לא עובד לטובתנו. לא, היינו יכולים עכשיו למכור אותה, ולחלק לאזרחים, עוד איזה צ'ופר, בשנות תקופת הקורונה. לחלק את זה לתושבים. למזלנו הרב, מה שעושים זה משפצים את התחנה, את הכרכרה, גם את התחנה שיפצו, אבל משפצים את הכרכרה, והיא בעצם מה שמוצג לנו היום. זה, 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 זה מה ששיפצו שם? זה ממש הכרכרה הזאת, כן, אולי אפילו אפשר לראות את זה ממש במצלמה, להעיף מבט וליהנות מזה. אגב, הסמל של משפחת מונטיפיורי הוא מקבל אישור מיוחד מהמלכה להכניס לתוך הסמל המשפחתי שלו את המילה ירושלים. וואו. זה דבר חריג מאוד, הוא התגאה בזה מאוד שהוא, אחרי שהוא הצליח. זה באמת אחד הדברים המיוחדים לשר משה מונטיפיורי שאנחנו כבר יודעים עליו, שהוא היה ציוני אמיתי. ממש. לא אחד שמדבר, אלא בעיקר אחד שעושה. הוא גם חי עד גיל 101. ככה מספרים, ככה לפי ככה השיר. כתוב בשיר. זה רק ב-101, זאת אומרת, הוא הספיק לעשות עוד הרבה, כי לחיות כך הרבה שנים, זה אומר שאתה, יש לך הרבה שנים של עשייה. כפי שהבנתי, הוא לא הפסיק לעמול ולעבוד ולהשפיע, גם בגיל 80 וגם בגיל 90. נכון, ולא רק בארץ. אגב, מונטיפיורי ורעייתו לוקחים על עצמם לעזור לכל יהודי העולם. אם זה עלילת דמשק, ששם הם נכנסים חזק. אגב, בעלילת דמשק, מונטיפיורי מאוד עוזר לגברים שנאסרו, כל הקבינטים של הקהילה, אבל מהצד השני, אשתו היא זאת שמדברת גם עם אנשים, בסופו של דבר הם שולחים לה מכתב ואומרים לה תודה רבה, שהן שולחות לה מכתב ובעצם מודות לה על העזרה והליווי המהמם שהיא ליוותה אותן בתקופה של עלילות דמשק. הם באמת ראו את עצמם כפילנטרופים של העולם היהודי בכלל,
שזה דבר ממש מיוחד ומרגש. ממש. אז תגידי לי, כל עשור הוא הפך אותו ל-50 שנה. כל יום אצלו זה היה כמו שנה אצל אדם רגיל. ממש ככה. והספיק הרבה, והשפיע הרבה. ואנחנו לא מכירים הרבה אנשים שהבינו שהם רק צינור של השפעה בימים האלה, וכל מה שאתם צריכים לעשות זה רק בעצם לעזור, כי אחד אחיר, עשיר, אולי אמר, אני עשיר, טוב לי, אני אקח את כספי, ואחיה עם אשתי באושר ואושר, בלי להתאמץ כך הרבה. והוא עושה הפוך. הוא בעצם מפזר את הכל החוצה, וטוב, דיברנו עליו המון, תקשיב. נציע את זה להרבה עשירים, שיעשו את זה כמו, אנחנו יוצאים מפה בקריאה נרגשת לעשירים. כן, ללמוד מה שאומרים את הדברים. הנה, יש פה מי שרוצה לדבר איתו, אני חושב, נכון? תקשיב, מה זה רוצה? אנחנו לא נעצור אף אחד, מי שרוצה, כולם באים. אנחנו מקום פתוח, אז בואו. אבל תקשיב, יש לנו פה אורחת שחבל לך על הזמן, אתה הולך תימת ליפול מהכיסא. מכירה אותה טוב. ברור, תראה אותה. כי אני לא מכיר, אני רק ראיתי אותה כמעט רגע קופץ על המצלמה. אבל נכון שכשראית אותה, אמרת לעצמך, זאת ירושלמית אמיתית? הרגשתי שהלב עוד פעם, נפתח. בואו נראה לצופים. אוקיי, אז בואו תראו, קבלו אותה, מחיאות כפיים סוערות, דורית דרייבר. דורית, בואי אלינו דורית, תעמדי ליד רעות. הנה, דורית הגיעה, חיכינו לך דורית, איזה כיף שבאת למקום הנפלא הזה. בואי בואי שבי באמצע. מה שלומכם? בואי שבי פה. בואי שבי פה לידי, אני לא עושה כלום. תודה. מה את עושה פה, דורית? האמת שאני באתי לראות שהתחנה עוד עומדת. כן. כי בדרך כלל בימים כתיקונם אני פה כל יום, אז מדי פעם אני באה לראות שזה... למה? כי בקורונה שהיא לא חטפה איזה נגיף כן, או משהו לא כזה. כן, לא יודעת שזה עוד פה, כי אנחנו כבר פחות, אז... אז מה מקצועך? מה מקצועך? מה מקצועך? מה את עושה? למה באת לדבר איתך היום? קדימה. יפה, שאלות במקומן. אז אני דורית גרייבר, מורה דרך. יש לי חברת טיולים שנקראת ירושלמית. יש פה איזה עניין שהם רוצים לראות נורא פרסמות והם נורא רוצים, אז רגע, דורית פה עם הרבה סיפורים, אנחנו לא נמשיך אותה, רק נתנו לכם טיזר למה היא הולכת להגיד, אבל יש לה הפתעות בשבילכם, וגם הרי הוא תדע איתנו ועוד אנשים, משכנות שלנים, ירושלים, ליד התחנה, אל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים. ערוץ 20, חזרתם אלינו, איזה כיף לנו, והחזר לכם את דורית ואת רעות, אז רעות כבר כאן, ודורית כבר כאן, והתחלנו לשאול אותך ושתשאלי אותנו, מה את עושה, מה עשה איך כאן? אז אני מורה דרך, אני בימים כתיקונה מוציאה סיורים, האמת שגם עכשיו, פשוט סיורים קצת אחרים, קפסולות, משפחתיות, הרבה בחוץ, הרבה לגמרי ככה, ארבע רוחות השמיים, לא בחללים סגורים, לא במוזיאונים, לא בתוככי הסימולות. לא תיירים. ולא תיירים, אבל האמת שישראלים נורא אוהבים את ירושלים ורוצים לבוא, ולירושלים יש כל כך הרבה מה להציע. והם שמחים לבוא עכשיו. והם שמחים לבוא עכשיו. אז מי בא? אז מי בא? הרבה משפחות לחגיגות, הרבה אנשים שלא ראו אחת השני כזה תקופה ורוצים לחגוג, אבל לא במסעדה, ולא... באים לסיור שהוא גם חגיגה. חגיגה עם ערך. חגיגה עם ערך, כן, אנחנו קוראים לזה מסיבת סיור בעצם, ומגיעות משפחות שרוצות לצאת עם הילדים, קצת התעברר, נחנקנו ככה הרבה חודשים בבית. ועלולים להיחנק שוב. אל תגיד את זה. אל תגיד את זה, עודד, אנחנו בשידור חי. לא, חס ושלום. אנחנו אופטימיים. חסרי תקנה, ממש. ואנחנו פנינו אל אוגוסט, אל אנשים שירצו לטייל ביחד, משפחות, הורים וילדים, סבים וסבתות. לא, אני אומר, תמיד פה אפשר לטייל כל הזמן, גם כשאומרים לך, תתקהל יותר מ10 אנשים, אבל פה באוויר הפתוח, במקום הזה שאתה הולך לך עם אשתך, עם הילדים, מה הבעיה? שום בעיה. ולהפך, ירושלים אולי כבר, יש כאלה שאומרים, been there, done that, מכירים. חבר'ה, יש לנו מספיק הפתעות בבסק, מה שנקרא. אפשר להגיע לכל מיני פינות, למקומות לא מוכרים. יש הרבה דברים שלא ראיתם ועוד לא הייתם. אין לנו הפתעה אחת. עכשיו, בסק שלך. וואו. הידעתם? לא. כבר טוב. אני, אולי ראו אותו, אני בטח לא ידעתי. עוד בטח יודעת. שממש לא רחוק מכאן, ממש במורד הגבעה הזאת, יש קברים עתיקים שבתוכם מצאו את הטקסט המקראי הכי קדום בעולם, מגילת כסף קטנטנה שהתגלתה לפני בערך 30-40 שנה, ויש שם פשוט סיפור מדהים שנמצא ממש פה לרגלינו. אז ספרי לנו לפחות קצת ממנו. את ידעת על המגילה הזאת, רעות? האמת שהיא לוקחת לי את האייטם של אחר כך, אבל היא כבר התחילה והיא מספרת כל כך טוב, תמשיכי, פליז, אנחנו במתח פה. אז ממש מתחתנו נמצא כתף הינום, שזו הכתף שנמצאת מעל גיא בן הינום, ושם יש מערכת של 7 מערות קבורה מימי בית ראשון, והחפירה שנעשתה שם העלתה דברים מעניינים. קודם כל, צריך לזכור שאנחנו מדברים על תקופת בית ראשון, 2700 שנה, לא כל אחד זוכה לקבר, כן? זה לא רק האצולה, אלפיון עליון. כן.
ומעלה. וכשנקברים, נקברים עם כל, עם כל חפצי הערך, תכשיטים, כסף, כל הדברים העיקריים. מה שנקרא, אני לוקחת זה איתי לקבר. ממש. מסתבר של התכריכים, יש כיסים. וגם השודדים, אגב, ידעו את זה. אז כל פעם, ככה, ברבות השנים, עברו שודדים וגילחו את כל מה שאפשר מהקברים. וכשגבי ברקאי, הארכיאולוג שחופר את כתף עינו מגיע, אז הוא לא מתאר לעצמו שהוא הולך לגלות את תגלית חייו. האמת היא שהוא סיפר ברעיון לא מזמן שילד נודניק במיוחד פשוט משך אותו לתוך המערה ואמר לו, אני צריך שתראה מה, מה מצאתי כאן. והוא מראה לו משהו שנראה כמו, כמו בדל סיגריה, אפור וקטן, כמו הזרת שלך בערך, ומגיש לו את הדבר הזה. ואז גבי בעצם מבין שהוא לא יכול לפתוח את הדבר הזה. זה מערה, זה בעצם מגילה עתיקה, מגילת כסף גלולה מאוד מאוד חזק, ואם הוא יעשה נגיעה לא נכונה, היא פשוט תתפרע לו בידיים. לוקח 3 שנים. עד שמגיעים למעבדה הנכונה עם המכשור הנכון, ומצליחים לפתוח את המגילה הזאת. וכשסוף סוף היא נפתחת, מוצאים שם אותיות, כתב עברי קדום, יברכך, ישמרך, יאר. בניו. כן, בדיוק, כן, כן, ברכת כהנים. אני מכיר את המגילה הזאת. אתה רואה? אתה מכיר. אתה מכאן. אתה מכיר. אז זה באמת ברכת כהנים, הדבר, הממצא, הטקסט המקראי הכי קדום בעולם, זו מערת קבורה של משפחת כהנים, וזה פשוט כאן, מתחת לאף. מדהים, הילדים שלכם מתים לשמוע את הסיפור הזה. ואפשר בעצם ללכת לשם בלי לתאם עם אף אחד, זה באוויר הפתוח, יש לזה תו סגול, ובעצם אנחנו ממש... איזה הפתעת, יש עוד הפתעות או שמספיק הפתעה אחת, לא רוצה לגדות? מספיק? כן, סיימתי? נצטרך לבוא לסיור עם המשפחה. איזה סיור? אתה בא כאילו בבוקר וחוזר בלילה, או שמשהו יותר מצומצם? ירושלים היא אינסופית, אפשר להסתובב בשוק וברחבי... סוגרת לך את כל אוגוסט. לגמרי. כל אוגוסט. אתה משאיר פה את הילדים, חוזרים... כן, כל אוגוסט. בראשון לספטמבר סגורים. ניקח אותם. באמת, עד כדי כך. כן. ירושלים היא רבת פנים, יש למעלה מ-30 מסלולי טיול שונים, רק בירושלים, לא כולל מוזיאונים. אוקיי? אפשר כאילו להגיד לך, אני רוצה שעתיים תהיו, רוצה 4 שעות, רוצה יומיים, רוצה שבועיים, מה שתרצו, תגידו מה אתם רוצים לסדר לך. בדיוק. אבל עודד, אני חייבת להגיד לך משהו. כמו שאתה רואה אותה, היא דיברה על סגר וזה, שיושבים בבית ולא עושים כלום, היא לא יודעת לשבת ולא לעשות כלום. אז מה היא עושה? אז כשאנחנו היינו בסגר, אז מה היא עשתה? המוח שלה עבד שעות נוספות. כן, נו, ומה עשית? נו, מה עשית? מה עבר לך בראש? יפה. אז אמרתי לעצמי, רגע, אנחנו ממש רוצים, כל הקונספט הולך קצת להשתנות. אבל הרעיון שכולם רוצים לצאת החוצה ולגלות סיפורים ולגלות דברים מיוחדים, זה קיים. אז ביחד עם משותפה, שמחה בלנגס שפירה, פיתחנו אפליקציה, משחק משימות שנקרא עושים שכונה. הוא בעצם עובר במגוון שכונות ירושלמיות, יש לנו משחק במשכנות שעננים, יש משחק במנחלאות ובשוק, ומשחק בעיר העתיקה. מה זה משחק? זה בעצם אומר שמגיעים לנקודת הפתיחה, שאנחנו מספרים עליה מראש, פותחים את הטלפון שלכם, הכל קורה בטלפון, והאפליקציה מובילה אתכם מנקודה לנקודה, כשבדרך יש לכם משימות וחידות ודברים שאתם צריכים לגלות על הרחובות האלה, שבעצם מספרים הכל, רק צריך לכרות אוזן ולשמוע. אז האפליקציה שלנו פשוט מאפשרת את כל זה, וזה מתאים, זה רב גילאי, זה מתאים לילדים קטנים ולמתבגרים אנרגטיים, יש מספיק לכולם ומעניין ומרתק, וזה אחלה הזדמנות למשפחה לבלות, לבלות ביחד. זה במקביל הטיול הפיזי, עושים את זה גם דרך האפליקציה? זה בנפרד, זה מוצר אחר לגמרי. משחק משימות. מהבית, מהסלון. לא מהבית, מהסלון, להגיע לפה. לראות את זה בעיניים, חבר'ה, תרגישו את ה... אז כן להגיע, גם להגיע וגם משחק, אם תוך כדי, אז אמרתי, במקביל לצד הפיזי. זה אולי למי שלא רוצה סיור עם עוד אנשים, מי שכן מאוד מאוד שומר, אז בעצם יש לך את הקפסולה המשפחתית שלך, ואם זה אתה רץ. הוא המשפחה שלו, ורק עם האפליקציה שלו, חווה את החוויות עם הטלפון שלו. נכון, זה יכול להיות למשפחה גרעינית, למשפחה יותר גדולה, אם יש ארגוני עובדים, חברות שרוצות לעשות איזה משהו כיפי לצוות שלהם. יש הרבה תוכן שאנחנו גם יכולים להכניס, פרסונלי, אם יש אירוע בר מצווה שרוצים שחלק מהחידות והמשימות יהיו על ילד הבר מצווה, אז אפשר להכניס את זה פנימה, וזה באמת קורה. מתי יש לכם בר מצווה? בוא נהיה פה פרקטים. עוד 9 חודשים. אז יאללה, בול, גם עד אז יהיה כבר חיסון, כבר לא תהיה קורונה. אתה ל-50 לב. שישי או שביעי כבר, יהיה כבר הרבה גלים אז. גלים סוערים יהיו עד אז. אז תגידי, מה צריך לעשות כדי לקבל את האפליקציה אם בא לנו לבוא? אז צריך להיכנס לאתר שלי, ירושלמית, למצוא שם את המשחק, עושים שכונה. זה ירושלמית. ירושלמית, סיורים, נכון. לשלוח לנו מייל, להתקשר אלינו, ואנחנו נדריך אתכם משם. פשוט ונגיש ואחלה חוויה. ביחד עם האפליקציה או שרק האפליקציה? רק אפליקציה. צריך להחליט, או דורית או אפליקציה? בדיוק. או גם וגם. אפשר, זה שואל, אפשר גם וגם? אפשר גם וגם. יש, זה עם מולטימדיה. עם מולטימדיה. מיוחד לצופי ערוץ 20, יש פה מבצע מיוחד. גם בדורית וגם אפליקציה וגם ירושלים וגם טיול וגם פרסים וגם בר מצווה וגם חתונה ומה שבא לכם.
מעולה. אמרתי הכל? כמעט. מה פספסתי? אז בגלל שרעות כבר אמרה שמוכי הקודח, אז יש עוד ציור חדש. מצאת עוד משהו, יש לך הרבה פורמטים. כן, אין סוף. אתה רואה, הם יושבים בבית, אבל התיירות פה לא יכולה לגבוה, כי יש תמיד מי שמרים אותה. נכון. לא רק דורית. אמן. אז יש לנו סיור חדש, סיור לילי, שנקרא סרט נע. סיור למבוגרים, שאנחנו עושים אותו ברחובות העיר העתיקה עם מקרן היד. כך שאנחנו לא רק שומעים את הסיפורים, אנחנו גם רואים אותם, רואים היסטוריה אמיתית, שאנחנו מקרינים על הבתים ועל החומה, שזה פשוט משגע, השילוב הזה של לראות את ההיסטוריה המצולמת ולא רק לשמוע אותה, סיור לילה מהמם. עם פופקורן. ברור. אז יש לנו ככה, עושים שכונה וסיור וסיור לילה, בקיצור נחזור לקראת שבת הביתה נראה לי. יותר מדי כבר, זה מלא. רק תבואו, ירושלים מחכה לכולם. מה הקסם שלה במילה אחת? ירושלים היא הכל, היא באמת הכל, יש בה הכל, היא הנצח והיא הכל. הנצח, למה הנצח? היא אינסופית. תשמע, אני חייבת להגיד שדווקא, אנחנו יושבים עם משכנות שעננים, השכונה שהצליחה להתרומם בגלל מגפה. מגפת החולרה שהוציאה את האנשים, הכריחה את האנשים לעזוב את החומות, הם אמרו בעצם, אנשים פה מתים. והמקום היחיד שאנשים לא מתו פה זה כאן. אז זה ההצלחה של הזה. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת. אז אולי גם פה בעצם, אתם רוצים לבוח מהמגפות ומהחול... אז פה, אם אתם לא רוצים קורונה, פה במקום הזה אין מגפות. זה כבר ידוע, זה לא... ההיסטוריה הוכחת עצמה. דורית גרייבר, ירושלמית. תודה רבה שהיית איתנו. ירושלמית אמיתית. תרתי משמע. את גרה פה ממש? חובה. אי אפשר. אולי אתה גורי אולי בעיר, אולי במקום, אתה לא יכול להיבד מהשוק. בקטמון, ממש קרוב, כי ירושלים זה גם הבית. משפחה, ילדים, הכל כאן, כולם? כולם כאן? עמודים כולם כאן, כולם כאן. טוב, אז אנחנו נבוא לבקר אותך גם בבית שלכם, הילדים, עד מעט. בלי נדר, לא בקרוב, אנחנו נבוא. אם זה קשר, אכלנו. אז תודה רבה לדורית, ורעות עניק וכאן, ועוד יש פה עוד ארוחות שכבר הגיעו ואורחים. אל תלכו לשום מקום מלא הפתעות בסקינו. ערוץ 20 מיד חוזרים. ערוץ 20, חזרתם אלינו כבר אורחת חדשה איתנו, עינת קפח. קפח? נשארת קפח? נשארתי ככה. את הנכדה של הרבנית והרב קפח. כן. אז קודם תסבירו לספר לצופים מי זה היה, מי היה הצדיק הזה, הצדיקים האלו. טוב, זה מאוד ארוך לספר, אבל בקצרה אני אתחיל מהסוף. שניהם הזוג היחיד אולי במדינת ישראל שקיבלו פרס ישראל, כל אחד באופן אישי, סבא במדעי היהדות. כ-70 ספרים הוא תרגם ופרש מכתבי יד מאוד עתיקים של הרמב״ם, רבי סעדיה גאון, כל הפילוסופיה היהודית של ימי הביניים. הוא בעצם תרגם אותם, פרש והוציא אותם לאור, והיום כל הספרים האלו נמצאים על מדפי הספריות הגדולות בעולם, וזה ממש רק על קצה הציפורן. הוא בעצם הראשון שהנגיש את המידע הזה בצורה שאפשר יהיה לעבוד עם כל אותם חומרים ופירושים. כן, בעצם בתימן התקבצו כל כך הרבה כתבי יד עתיקים לאורך הדורות. סבא שלי, כשהיה ילד קטן, גדל בבית סבא שלו, מורי יחיא הישיש, שהשקיע את כל חייו להציל כתבי יד עתיקים. וכשסבא הגיע לארץ, הוא באמת הביא כתבי יד שחלקם היו עותקים של ספרים יחידים בעולם. אבל רגע, רגע, מה זה הגיע לארץ? איך הוא הגיע לארץ? איך הוא הגיע לארץ? שאלה יפה. הם עלו ב-1943, הלכו כמה שבועות מצנה לעדן על גבי חמורים, בעדן שמש קופחת, חיים מאוד לא פשוטים. הבן הקטן שלהם יחיא, שהיה בן 3, נפטר ונקבר בעדן, גם סבתא של סבא שלי. משם הם עלו על אונייה לפורט סעיד ומשם לתל אביב. הם חיו בתל אביב כשנה וסבא היה צורף, ודי מהר הם עברו לירושלים. ומאז הם קבעו את מושבם כאן. סבא די מהר הפך להיות דיין בבית הדין הגדול בירושלים, וסבתא הקימה מפעלי חסד עצומים שבשנות השיא חילקה אוכל לכ-6,000 משפחות בירושלים. בעצמה? בעצמה. מה זה, איך אפשר לחלק? אוקיי, 6,000 זה הרבה. 6,000 זה השיא של פסח, אבל כל השנה הדלת לא נסגרה בבית הזה לרגע, או שאנשים היו באים לסבא שהיה בקומה התחתונה עם הספרייה העשירה שלו, והיו שואלים אותו שאלות ומתייעצים איתו, או שבאים לסבתא בקומת הבית למעלה לבקש אוכל, סיוע, גישור ביחסים בין משפחה, צדקה, כל מה שאפשר בשביל לסייע למשפחות נזקקות, קייטנות לילדים, שיעורי תורה בבית הכנסת. היא פשוט, היה לה משפט שאומר, חפש את המצווה.
כל הזמן לחפש וללכת לראות מה היא יכולה לעשות, ולא לחכות שהדברים יבואו אליה. היא גם לא שמרה את זה לעצמה, אבל... לא, בכלל לא. כל פעם שהייתה לה הזדמנות, אני אפילו אתחיל מזה שכשהם היו עולים חדשים מתימן, היא שאלה את עצמה במה אני יכולה להתפרנס. היא למדה בתימן כילדה להיות רוקמת ברקמה תימנית. אז היא התחילה לרקום על שקיות לתליטות ולתפילין, והיא ראתה שהשכנות שלה נטולות עבודה. אז היא ניגשה לשכנות והציעה, אולי אני אלמד אתכם איך עושים את התחים הפשוטים יותר, ואתם תעשו, וככה היא גייסה חברות שהיא פרנסה אותם, וכעבור זמן לא רב היו לה למעלה מ-55 רוקמות. אני מדברת איתכם על שנות ה-40, ירושלים, אישה שלא למדה, לא הנהלת חשבונות, אבל הייתה לה אנרגיה מאוד מאוד טובה. אתה שומע פה שיש מפעל חסד שלם שהוקם על ידי אישה שעזר לעוד נשים אחרות? שימי, מה שאת פה כל הזמן, הנשים עושות החסדים. זה לא אני, אגב, זה ההיסטוריה, זה רק לשים את המשקפיים הנכונות. לא סיפרו לנו את כל הדברים האלה בהיסטוריה. איזה כיף שעינת באה. נכון. אני אתן לכם סיפור שסיפרתי אותו היום. סיפור חשוב, מכונן, אבל באמת, שהוא תמיד מרגש אותי ממאות הסיפורים שאני מספרת עליהם כל הזמן בפייסבוק, בסרטים, בכתבים. כי מה מקצועך קודם כל? מה את עושה בחיים? במאית ותסריטאית. אוח, צריך להגיד את זה, לא אמרנו את זה. כי לא ידענו, שמענו על סבא וסבתא, לא שמענו עליה. ראש מסלול תסריטאות בבית ספר לקולנוע מעלה, ובאמת עשיתי לא מעט סרטים על סבא וסבתא, אבל סבא וסבתא לא הפסיקו לכתוב, סבא לא הפסיק לכתוב את כל הקורות אותו וסיפורי הילדות וסיפורי החיים, וסבתא לא הפסיקה לספר. אז בעצם מאז שהם נפטרו, סבא לפני 20 שנה וסבתא לפני כ-5 שנים, הם השאירו המון המון דברים אחריהם, ואי אפשר לא לעשות עם זה שום דבר. אז יש כנסים כל שנה, ואח בדודה שלי הוציאה ספר, ואנחנו עושים בימי הזיכרון שלהם מפגשים, ו... סרטים על גבי סרטים, מה שאפשר. אחד הסיפורים המכוננים, כשסבתא פיתחה את כל מפעל החסד שלה, אז היום הרבה אנשים נוהגים שכשהם עושים איזשהו אירוע, בר מצווה, ברית, חתונה, אז אם נשאר אוכל באולם, יש משפחות שתורמות את זה לנזקקים. אבל כבר לפני עשרות שנים, עוד לפני שזה היה נהוג, סבתא פנתה לאיזה מנהל אולם אירועים, וביקשה ממנו, וכל יום חמישי בלילה הוא היה מגיע אליה עם כ-100 מנות מבושלות. שלא השתמש בהם? שלא אכלו. שלא אכלו. אתם יודעים. שברחו אחרי החופה. שברחו אחרי החופה. שניצלים, עופות, תפוחי אדמה עכשיו. כל יום שישי סבתא הייתה מחלקת אוכל לנזקקים, שמן, פסטות, אורז, אבל יש הרבה אנשים שלא יכולים לבשל אותם. אנשים מבוגרים שלא מסוגלים לבשל, או אפילו אנשים במצב כלכלי כל כך קשה שאין להם כסף אפילו לשלם חשבון גז. אז זה לא יעזור לתת להם אורז. אז למשפחות האלה, או אנשים מרותקים למיטות, למשפחות האלה הייתה מביאה אוכל. כל יום חמישי, אחת בלילה, דפיקה בדלת, פה בנחלאות. הנה, כאילו היום, עוד כמה שעות לפני שבת. בדיוק, 100 מנות. יום חמישי אחד, לילה אחד, היא מחכה לו באחד בלילה, והוא לא מגיע. אוי ואבוי. 2 בלילה. הוא לא מגיע. והוא לא מגיע. משפחות מחכות רעבות. התחילה לדאוג, היא אמרה, מה אני אעשה? יש 100 משפחות שאני צריכה לתת להם אוכל, מה אני אעשה מחר? ב-3 לפנות בוקר, דפיקה בדלת. הוא מגיע ואומר, הרבנית, אני מתנצל, אבל האורחים אכלו את כל האוכל באירוע. נשארו גם אחרי החופה, לפי השיטה שלך. ידעתי שאת מחכה, נשארתי עם הצוות ובישלנו עוד 100 מנות. וואי, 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 וואי. סיפרתי את זה אלפי פעמים בחיים, אני תמיד דומעת עם הסיפור הזה, אבל אני אגיד לכם למה. כי היא באמת תמיד אמרה שכל מצווה שייכת לבן אדם מסוים. הוא לא עשה את זה בשבילה, הוא הרגיש שזאת האחריות שלו. כל אחד לקח על עצמו משהו אחד. היא הייתה נוהגת לחלק לאנשים, אם היו אנשים כל יום שישי שבאו לקחת ממנה חבילות לחלק לאנשים נזקקים, אז היה שקית של יוסי, ושקית של משה, ושקית של מיכל, ואנשים הרגישו אחריות. אז מהבחינה הזאת היא הייתה באמת המפעל של אישה אחת. מצד שני, כל העולם סייע כמה, עד כמה... היום אנחנו קוראים לזה ביזור סמכויות. כן, אני אפילו אומרת שהיא פתחה רשת חברתית עוד לפני בכלל שהדבר הזה היה. למשל, ירושלים, אנחנו מדברים על ירושלים. איך פותחים רשת חברתית שאין בכלל אפילו טלפונים? אז מפה לאוזן, שכנות, חברות, והשמועה פרסה כנפיים. אני חייבת לספר שאני, אחד הסיפורים שאני תמיד אוהבת לספר, זה על בחורים צעירים שבאו לחפש, שמישהו הלך לחפש את הבית של הרב קפח, והולך ברחובות ושואל מישהו יודע, ניגש לחבורה של 3 בחורי ישיבה. ואומרים לו, הרב קפח, הרב קפח, וואלה, אנחנו לא יודעים, חושבים לרגע, ואז הם אומרים, הרבנית ברכה, הנה, זאת הדרך. יש... כן, וגם באמת, אפשר היה להגיע אליו, הוא היה רב, 3 פעמים הציעו לו להיות רב ראשי. באמת היה דיין בבית הדין הגדול, אדם מאוד מאוד ידוע בארץ ובעולם, אבל לא שמשים, לא רבנים, לא עוזרים, לא מסייעים. לא חצרות. לא חצרות, אפשר היה להתקשר, מספר הטלפון אולי עד היום נמצא בספר הטלפונים של ירושלים,
ולהתקשר, והוא מרים את השפופרת ואומר, כן, ככה. ועוזר ומשפיע. לגמרי, אפשר היה לנקוש בדלת, הוא היה אומר, כן, אנשים נכנסים ויושבים איתו, מעולם לא היה לו, לא בעיה של זמן, תמיד היה יושב ככה בנחת, את רוב העבודה, כל 70 הספרים שהוא תרגם ופרש והוציא לאור, הוא עשה, כשהוא הלך לישון בלילה, ב-9 בערב, כאן ב-12, ב-12 בלילה היה יושב בספרייה, לעבוד עד לפנות בוקר. אז ישן 3 שעות ביום? כן, ובכלל גם הגישה של הרמב״ם והגישה של יהודי תימן שלא מתפרנסים מלימוד תורה. אז את כל הדברים האלה, הוא בעצם מתפרנס כדיין, כל שאר הדברים למעשה, שזאת הייתה האהבה הגדולה שלו, הוא עשה בשעות הלילה. ולא היה עייף, זה ממש מילא אותו בחדווה גדולה. הנה עוד סיפור ירושלמי קלאסי. אבל אתה רק שיקום מקודם, שלא נבכה פה כל היום. אבל אי אפשר להפסיק, נכון? אנחנו יושבים איתה בכיף עוד שעתיים. קדימה, אנחנו פה כבר בירושלים, אז בוא נשמע. אז הנה, גם בפייסבוק העליתי השבוע, בגלל שבמוצאי י' בתמוז מלאו 20 שנה לפטירתו של סבא. העליתי הרצאה שלי שהעברתי בארגון ראשית ירושלים. יש סרטים שפתחנו השבוע, סרטים שעשיתי עליהם, שגם כן אפשר לצפות בהם. אז בעצם מי שרוצה לשמוע אותך מדברת וקצת לחוות את הרב והרבנית קפח, יכול לעשות את זה. נכון. יכול לעשות את זה. יש היום, קודם כל יש עכשיו הרצאה ביוטיוב שנמצאת. עינת קפח על הרב הרבנית קפח, או להרים אליי טלפון, או לכתוב לי וואטסאפ, או לכתוב בפייסבוק, ואני בשמחה עושה. לפני כ5 שנים, הרב הרבנית נבחרו לדמויות של החינוך הממלכתי דתי, וילדים מהגנים ועד התיכונים למדו עליהם ברחבי הארץ, ופשוט כולנו, כל בני המשפחה, הסתובבנו ברחבי הארץ לספר עליהם סיפורים. אז הנה עוד סיפור, מה זה רשת חברתית בשנות ה-50. ירושלים, קר, שלג, אנשים נזקקים, חיים בנחלאות, אין שירותים בחוץ, אין כיור אפילו. הם צריכים לשאוב את המים במשאבה. זוג מבוגרים חיים די בדלות וסבתא טיפלה בהם. האישה קיבלה דלקת ריאות, השפזו אותה בבית חולים, והגבר נשאר בבית לבד. ניסה להדליק את הפרימוס, הפרימוס עלה באש, הבית התחיל להישרף. בוא נסביר מה זה פרימוס. צריך לשים פה תמונה. תנור, פיירסייד, תנור קטן. השכנים רצו לסבתא, צעקו לה, רבנית קפח, רבנית קפח, הסקנים שלך נשרפים, לא שמישהו חשב להיכנס. היא רצה, היא הייתה בגובה 1.50 מטר מקסימום, מצאה איזה חתיכת צמיחה, רצה פנימה, חיפשה, גיששה בה, אשן, דוד, דוד, אתה פה, אתה פה, לא ענה לה, גיששה עד שהיא מצאה איזה גוש בפינה, והוא אומר לה, עזבי אותי, אני רוצה למות. היא אמרה לו, אתה לא תמות, סחבה אותו החוצה, מיירו להשפז אותו בבית חולים. ואז היא גייסה את החברות שלה. למי יש מיטות, מי יכול לסייד, מי יכול לצבוע. בקיצור, חידשה את כל הבית, עשו כיור לאישה עם ברז, סדינים, סבתא מספרת, שמנו להם מיטות וסדינים חדשים כמו חתן וכלה. כשהוא חזר מבית החולים, כבר היה לו משהו חדש. חוזרת האישה מבית החולים, פותחת את הברז וצועקת, כולולולו, שכנים, יש לי מים, יש לי מים. עכשיו, מי שמכיר את ירושלים של פעם, באמת, הדבר הפשוט הזה של ברז, או זה, לא היה. והיא אומרת, האישה, כמו חתן וכלה, סדרה את הסדינים. זה מה שסבתא הייתה עושה, אבל בעזרת כל המתנדבות שלה, כי כולם הכירו אחד את השני. יש לנו זמן לעוד סיפור? אני רק רוצה שתסתכל. הנה, לא יודעת, יש שאלה חשובה. שאלה אלייך, באמת שאלה חשובה. תסבירי לי, איך אז, שלא היו מים, והכל היה דרך דברים כך קשים, ולא התחלקו, והכל והיו שירותים בחוץ, ובטח שאין מזגן ואין טלפון והכל, והיום יש את כל הדברים האלה ופי אלף, ואז את אומרת לאנשים היו מאושרים ושמחים והיום הם עצובים. תראה, הם לא תמיד היו מאושרים ושמחים. היו גם לדורות הקודמים קשיים, אבל זה דור שבנה את המדינה. כמה מלחמות הם עברו, עלייה לארץ. אני חושבת שהדרך הייתה להם יותר ברורה. מה הסוד? היה ברור להם. אני אצטט לכם טקסט של סבא על ירושלים. אולי זה יפתור את הבעיה. שהוא כתב, מאז ומעולם לא פסקה עלייה מתימן לירושלים בפרט, וליתר חלקי הארץ בכלל. ויוצאי תימן לא חדלו מבין תושבי ירושלים במשך כל הזמנים. כי בכל הדורות ראו היהודים את עצמם בתימן רק ארעיים וזמניים שם, ומשום כך לא בנו להם בתי אבן. זאת אומרת, מבחינתם להגיע לירושלים או לארץ ישראל, זאת נשאת הנפש, וגם סבתא באמת כל בוקר הייתה כמה לפנות בוקר מתעמלת ואומרת אני מקדמת את השמש בברכה, ראיית הטוב. ראיית הטוב סייעה לשניהם, שגם היו להם לא הכל היה פשוט בחיים, וכמו שאמרתי, הם השאירו ילד קבור בעדן בדרך, מעולם הם לא הוציאו את דיבת הארץ רעה, הם שאלו איך אנחנו יכולים להיטיב.
ואני חושבת שהעשייה וסבתא ראתה המון נזקקים בחייה, ואנשים היו מקטרים, ואנשים היו מתלוננים. התלונות עוד כבר באו מדור המדבר, הם לא התחילו עכשיו. אבל היה לה כל הזמן איזו יכולת להגיד, זה זמני, פרספקטיבה, פרופורציות. המון הכרת הטוב. המון, וגם באמת להגיד תודה על מה שיש. היא הייתה נוסעת לטיולים, מוציאה המון אנשים לטיולים, וצועקת, תראו אנשים איזה עולם יפה, כל דבר, תראו מה ברא השם בעולמו. את מדברת, אנשים עוברים פה לידינו, זה לא להאמין, כבר אנשים רוצים להידבק בטוב הזה, עוברים ויוצאים. חובות ירושלים, אתמול יצאתי למרכז התחנה, אנשים עושים ג'וגינג, יש מוזיקה, אמנם שומרים על מסכות, לא יושבים צפוף, אבל מחייכים. יש חיים. מרימים את הראש, סליחה מהטלוויזיה, אני יודעת שאנחנו בערוץ 20. לא, בכלל, מרים את הראש. ויש חיים, כן. עינת, יש לי שאלה. איך זה לגדול כנכדה של הרב הרבנית קפח? זה מאוד מחייב, אבל זה גם מאוד מרגש. זאת אומרת, כל מקום זה ללכת ולשאול, ומיד את קשורה ל, את קשורה ל, אבל אין ספק שלגדול בבית כזה שיש אנשים שבעצם שניהם העידו על עצמם עד סוף חייהם, שהם ממשו את החיים שלהם במקסימום. אז אני חושבת שעבורי כנכדה, ואני חושבת שאני מדברת בשם כמעט כל הנכדים, כל מה שאנחנו עושים בחיים, זה כל הזמן לבדוק האם זה באמת יש לו משמעות ויש לו ערך. וזה לא פשוט. ממש. יש לנו פה עוד אורחת, אני רואה שרוצה למורה להידבר, אז אנחנו... אנחנו מלא אורחים, אנחנו נצטרך להיפרד. אנחנו באפס אורחים, הגענו למיליארד אורחים. אבל תקשיבי, אנחנו חייבים לראות הסרטים, איפה אנחנו יכולים למצוא אותם? איך רואים את זה? אז יש סרט שעשיתי בזמנו לחינוך הממלכתי דתי, הוא נקרא בית אחד עולם ומלואו. זה סרט על סבא וסבתא עם סיפורים עליהם, אפשר ליצור איתי קשר, אני שולחת לינקים וסיסמאות. יש סרט נוסף שהוקרן בערוץ 10 במשך כמה שנים, הוא נקרא הירושות שלי, הוא בעצם הסיפור של הצמיחה של סבא וסבתא בתימן עם מחלוקת גדולה שהייתה בתוך הקהילה היהודית, כמו שהיה בין החסידים והמתנגדים באירופה, מחלוקת גדולה מאוד בתימן. הסרט הזה פתוח השבוע באתר הסרטים בפייסבוק של איגוד יוצרי הקולנוע והטלוויזיה בירושלים. אנחנו צריכים לרוץ לראות. אחרי שנטייל בירושלים, נרוץ לראות. סרט נוסף שנקרא המורי, שהוא פתוח עוד היום, אני יכולה להשאיר אותו עוד יום, גם כן בפייסבוק שלי ובאתר של נצח ישראל, פתחנו אותו, זה סרט על סבא, פתחנו אותו בעקבות 20 שנה לפטירתו. אבל שולחים אל המיילים ובקשות מהארץ ומהעולם, אפשר לעשות הקרנות בזום. כמו שתבקשו, כך יהיה. נכדה של הרבנית, אין לה ברירה. תודה רבה לך, מעומק הלב. תודה לך. ואנחנו נכון נקבל כאן עוד אורחת שאת הזמנת לנו, נכון ראות? בטח, תראה איזה כיף שיש פה אנשי ירושלים אמיתיים שבאים לעשות לנו טוב על הלב. בואי שבינה, שבינה, מה שלומך, הנה הגעת. שלום. היא באה ספורטיבית, לא סתם. מה שמך? קוראים לי יעל גודמן, קורדה. כן. ירושלמית, נולדתי וגדלתי פה. ואני מורה דרך כבר 21 שנה. עד היום. עד היום, עד היום. כולל. כולל היום. ויש לי אהבה עצומה לירושלים. יש לי, התחלתי להתאהב בעולם הריצה אחרי כמה לידות. כמה? כמה, לידה אחת, שלוש לידות. כן ירבו ברוך השם. אמן, אמן. כן. לא בטוחה. אבל, אז פשוט חיברתי איזשהו אהבה לריצה, לירושלים ולהדרכה. איזשהו, פשוט חיברתי את הכל. סוג של אדם עושה ג'וגינג מתוכנן ומודרך בירושלים. כן, אז הסיורי ריצה בירושלים זה באמת משהו שירושלים מספקת המון תוכן. זה לא עבודה קשה לתווך את ירושלים לאנשים. זה לערוך היכרות. כאילו ריצה לגוף ולנפש, את כאילו מה שקרה ריצה ערכית. כן, ריצה, אפשר להגיד שזה ריצה ערכית, אני אוהבת את זה. את יכולה לקחת את זה חופשי, תשתמשי בזה, לא רוצה... מעולה, את פה נותן סלוגנים לכל מי שיושב פה, אנחנו מריצים את זה. רגע, אז את עושה סיורי ריצה או שזה קבוצות ריצה? איך זה עובד? אז במקור בניתי את המוצר הזה לתיירים. אני מורה דרך אך ורק לתיירות נכנסת. לאמריקאים, לקנדים, לאוסטרליים, לבריטים. אבל עכשיו אין, אין. אז אמרתי, יאללה, לא בוחרים על חלב שנשפח, בוא נראה איך מתכנסים פנימה. ופשוט עושים את הסיור הזה לנו, לישראלים. ואני חושבת שכל העולה, בכל התקופת הקורונה, התכנסות פנימה הזאת היא מדהימה. פתאום מגלים נישות ואנשים. אז אמרתי, נשנה את הסיור לישראלים. ויש הבדל בין הדרכה של תיירים לבין הדרכה של ישראלים. השאלה שלי זה האם יש הבדל בריצה, בין ריצה של תיירים לריצה של ישראלים.
מבחינת הכושר או מבחינת המקומות שלהם אני הולכת. פיזית לדעתי אין הבדל, אבל אחת מה שמספרת בטח יש הבדל. נכון, אז המסלול הדגל שלי כן עושה איזשהו סיבוב שאפשר לראות את כל ירושלים, את כל הרעיונות של ירושלים, אם זה מערב, מזרח, אם זה דתי חילוני, אם זה דתות ותרבויות, אם זה משהו יותר יפה וגם מה שלא כל כך יפה. זאת אומרת, זה לצאת מהריצה ולהגיד, וואו, איפה הייתי עכשיו? אבל אני רוצה לבין מה זה, הכל בריצה? איך אתה כאילו, אני עכשיו מתחיל לרוץ, זאת אומרת, תקשיבו, פה מצד שמאל, אתם יכולים לראות את, מה, ככה? אני אגיד לך את האמת, לי זה נורא קשה, כי אני צריכה כאילו לרוץ ולשחק אותה בעליות האלה, כאילו, זה מה זה לא קשה. אבל איך עושים את זה תכת? אני עכשיו, כשאני רץ, באותו רגע, חבר'ה, אני מקושן נושם, תעזבו אותי עכשיו, אני רוצה לשרוד. איך זה עובד עם טקסטים? שני דברים. דבר ראשון, כמאמני ריצה, אנחנו לומדים שקצב דיבור זה הקצב ונכון. ומי שרץ יודע שמדברים כל הזמן מדברים תוך כדי ריצה. אז זה סגנון כזה, זה פשוט לרוץ עם אנשים מעניינים. שמי, אנחנו פה שנינו מרימים גבות. אני לא יודע, אני לא יודע איך יש לך אוויר. תהיה אמיתית. איך יש אוויר שאתה רץ? אני אתן לכם אופציה אחרת. עניין אחר, יש עצירות. אני שומעת את הנשימות של האנשים. אם אני שומעת כאילו אנשים קצת מתים ומיוחדים, אני יכולה. אז יש לי עצירות, ובאמת העצירות האלה, אני... ההסברים באמת בנויים במתודיקה אחרת לסיורי ריצה, כי אין זמן לשבת ולדבר על אלפי שנות היסטוריה מול איזה אתר. הרי סיורים רגילים זה רדיוס כזה ושעות שעות של דיבורים. זה בדיוק ההפך, זה מכסים יותר אזור, יותר גיאוגרפיה, אבל מדברים פחות. ולדבר פחות זה קשה. את מדריכה, נכון? אבל זה לא... גם מדריכה, זה קשה להדריך פחות. להפרעת קשב לאנשים כאלה שיש להם נחת, זה בורים שלהם, כי לא צריכים, אין להם, רצים, הולכים הלאה, לא עוצרים, לא, נו, נו, נו. אבל כמה רצים בסיור הזה? זה 8 קילומטר, כאילו תראי, המוצר הוא באמת אנשים שרצים. אנשים שרצים הם פסיכים. זאת אומרת, לא מתחילים כמונו שלא עשינו את זה. יש לי גם מסלולים... אני יכול לרוץ מסלולים, קודם כל. יש לי כל מיני מסלולים. לא ריצה מהירה. לא, זה ממש ריצה בקצב דיבור. אוקיי, זה לא נורא. זה אפשרי. זה סיור ריצה, זה אני לא עושה פה איזה אימון אינטרוול עם קוראת אנשים. בשביל זה יש מאמני ריצה שעושים אימוני ריצה. המטרה היא לראות את המאזן הזה בין סיור שהוא ריצה וריצה שהוא סיור. כמה רצים בקבוצה? אז עם תיירים, זה היה כזה קטן וחמוד, זה גג 5, אבל עכשיו אני יוצאת עם קבוצות ריצה, אז יש לי 10 משתתפים, 12 משתתפים. יש מיקרופון כזה, שומעים אותך בתוך כדי הריצה? לא צריך. לא צריך. צריך להתאגד סביבך. גם, אבל יש לי שיטות. המצאתי כל מיני שיטות כאלה, שלמשל הקבוצה רצה לפניי, אז אני רצה מאחוריהם, אז הקול שלי... הם פשוט רצים והם שומעים את הקול שלי. אני חשבתי... זה מהדהד להם. אם את מאחור, אז מי מוביל? אז יש לי מקטעים מסוימים שאין להם לאן ללכת. כמו למשל פארק המסילה, אני אומר לה, תמשיכו ישר, ואני מדברת, ותנת את הנושא, יש לי כמה נושאי ריצה לאורך המסלול, כאילו התכנים נורא מדויקים. אני רוצה גם לסיים. אנחנו רצים בפארק המסילה, אני לפניי, אחד מאחוריי, תתחיל לדבר, בבקשה. אוקיי. אוקיי, שלום חברים. אנחנו הגענו לסיור ריצה, אנחנו עכשיו על פארק המסילה. אוקיי, אוקיי, כן. אוקיי, תמשיכו לרוץ קדימה. כן, אני רץ, אני רץ, כן, תמשיכי, מה קורה פה, מה אני רואה? על פארק המסילה אני רוצה לדבר על עניין של גישה. יש פה עניין של גישה, שזה גם attitude וגם access. כן. יש גם את העניין של הגישה לעיר, את הסיפור של הפארק המסילה, של הרכבת שנכנסה לירושלים. אוקיי, אוקיי, אני רץ. אבל בסדר, אבל בוא תתקדם עודד, בוא תעצור שם. אוקיי, עכשיו אנחנו נעצור ונסתכל, ויש פה שירותים, ואפשר גם לעצור פה לכוס מים. מה זה, אוקיי, ותסבירי מה קורה ומה אנחנו פה עושים. פארק המסילה? פארק המסילה, אנחנו בעצם ממשיכים, ושמעתי את דורית מדברת קודם על קבורת בית ראשון, על הקברים שגבי ברקאי מצא, אז אם אני יכולה לחבר את זה ממש פה מתחתנו, זאת התחנה הראשונה שלי. אני לא רוצה להסגיר יותר מדי על הריצה, אני גם רוצה שאנשים יבואו ושיהיה חטפת גילוי ודברים כאלה. אנחנו חייבים, אין לנו ברירה. הפארק הראשון הוא באמת מתחיל בצד האפל של ירושלים. אז לירושלים יש צדדים אפלים. הדת יכולה להוריד אותנו למקומות אפלים, והדת גם יכולה להביא אותנו למקומות של תקווה. שמי, אנחנו בשלושת השבועות, אנחנו יודעים שלפעמים זה קצת מתפסס. דיברנו גייבינינום. שנמצא פה מתחתנו. פה מתחתנו היה... זה היה מקום קשוח גייבינינום. זה היה באמת העמק שהיווה את הגבול... אחד הגבולות של ירושלים, וזה היה מוסתר מעיני הגבעה המזרחית. לא ראו מה קורה בגייבינינום. הגבעה המזרחית, למי שלא מכיר, זה אנשי המקדש. נכון. הסיפור של המונותאיזם, של אמונה באל אחד, זה משהו שלקח זמן להתרגל עליו, במיוחד במזרח הקדום, שאמונה... את מסבירה תוך כדי ריצה. עוד לא. אני נותנת לך, אתה רואה, זה נורא קשה לצמצם. זה נורא קשה לצמצם. יהודה... את עושה גם וגם? כן, אני מדריכה גם לירושלים, ברור. גם אין לי אוויר, גם אני מתנשף, וגם עכשיו אתה לצד האפל של ירושלים על גיא בנינום. חכה, תכף תספר עבודת המולך. אז הפרק הקטן, אתה יודע, מגיעים לגיא בנינום, מספרים קצת על הצד על האפל, ואז מדברים על פולחן המולך. שאני גדלתי, חשבתי שפולחן המולך זה אבא אחד שכעס על ילד שלו והלך והקריב אותו קורבן. לא, זה היה כאילו תופעה מטורפת שפשוט היו באים ומקרבים תינוקות לאל המולך. אוי ואבוי. אוי ואבוי. אנחנו בדיוק בתקופה. חייב לעצור שנייה.
ממש. וזה באמת התקופה הזאת. אז איך מגיעים אליי, איך עושים את הציגי את שמך, שגיל לצופים לסיכום? אני רוצה להתחיל לרוץ איתך, אז מה עושים? אז מה עושים? דבר ראשון, אפשר להיכנס לאתר שלי, runjlm.com, תרגמנו אותו עכשיו לעברית, אז עכשיו יש עברית. יש לי איך עוד... זה runjlm? runjlm, ירושלים. ריצה בירושלים. .com. .com, כן, בדיוק. גם פה זה דת, הכל פעם דת, הכל דת. זה לא דוד, זה .com, בדיוק. ויש לי מדריכים מהממים, אלי ויונתן, שהם גם רצים שלי, אז יש לנו צוות. אז זה לא רק אני, יש לי עוד חבר'ה מדהימים שרצים איתי. צוות של מדריכי ריצה בירושלים. מדריכי ריצה בירושלים, שאנחנו גם עובדים מאוד קשה על התכנים. אנחנו עובדים על צמצום התכנים, ושיש סיפור שיתרוצץ לכם בראש בזמן הריצה. שנמשיך לרוץ אותו גם כשנגיע למרכז. בדיוק. יש בקשה מהצופים, רק לרוץ טיפה יותר לאט. בקצב דיבור. אין שום בעיה, רק קצב דיבור. יפה מאוד. תודה רבה לך. כל הכבוד. תודה רבה שהיית איתנו. אורצי אח לשלום. תודה רבה לך, אנחנו מפחדים מיהם, אבל אתם איתנו, לא הולכים לשום מקום. קצת הפסקה, קצת פרסמות, וחוזרים לעוד הפתעות כאן בערוץ 20, בירושלים, להתראות. חזרתם אלינו, ערוץ 20, כאן במשכנות שעננים בירושלים עם רעות, והגיענו כבר אורח חדש שרעות הביא אלינו, או שהוא בא במקרה. לא, הוא פה בכוונה ממש. בכוונה? כי הוא קבענו איתו פה? יש לו גם אלמנטים ואינסטרומנטים. אבידוב, שלום. אהלן, מה נשמע? איזה כיף שאתה כאן. כן, ממש כיף, ירושלים, יותר כיף מזה אין. אני רוצה לתת לו את שלך, אני רוצה לך את שלי. יאללה, בסדר, אנחנו ברוח הימים האלה. רוח ההשפעה, היא משפיעה עליך, אני משפיע עליה. אבידוב, הבאת איתך כל מיני דברים, תציג לנו אותם בבקשה. מצלמה. מצלמה. זה יש לי כזה. יש לך? אבל כזה גם יש לך? כזדה לא. תגיד, רכבת פעם על אופנוע? על אופנוע, הרכיבו אותי על אופנוע, אבל אף פעם לא רכבתי על אופנוע. אז הנה, אבידוב, יש לו תחום מקצועיות. שזה זה אנחנו... אז תסביר, מה המקצוע, מה אתה עושה בחיים? א', זה סגירת מעגל, נראה לי שהריינת את אשתי לפני 20 והרבה מאוד שנים. מה, באיזה, מה? שהייתה בצבא, קצינה. די, לא יכול להיות, עודד לא מראיין אף אחד אף פעם. מטורף, מטורף. כן, שהייתה קצינה בצבא, באיזה, אולי קולה של אמא. לא. לא, לא חשוב. היא לא הייתה אז אימא. היא לא הייתה אימא. לא, היא הייתה... לא זוכר, אני לא זוכר. סבבה שנים, מי זוכר? אני, הראש שלי כבר התקלקל. אבל אם אתה אומר, אני ממש מאמין לך כי זה הגיוני, ומה היא סיפרה לנו? שהיא בירושלים? כן, וגם בטח קשור לירושלים איכשהו. יפה, ומה אתה עושה? אז אני מוציא לאחרונה סיורים רכובים על אופנוע. די! כן. זו חוויה. יש לך גם ילדים קטנים? פחות. אוקיי, בסדר, סליחה, ניסיתי. יש לי הרבה ילדים, אני למעשה עושה איתם בקוף, בחופש, אתם מחפש כמו... כולם על אופנוע אחד, כמו כל הדוסים הרצינים. ותיסו ותחזרו עוד 18 שנה. לאסוף אותם מהמסגרות שלהם, לאסוף אותם מהמסגרות שלהם זה סבבה, אבל בתור סיור אנחנו ניתן להם כמה שנים לגדול. אז מאיזה גיל אפשר לעלות על האופנוע שלך? אין לי גיל, זה לא עניין של גיל. אמרת ילדים לא, אז בגיל 17, 18, 15? מי שזה יעניין אותו מספיק כדי לבוא ולראות סיור שאני מוציא. יש לי כמה סיורים. יש לי את הסיור הדגל שלי, מה שנקרא Zoom through Jerusalem. מה זה אומר? זה עוד השם Zoom, עוד לפני שכולם מכירים מה זה Zoom מהקורונה. אז מה זה? יש זכויות יוצרים על הזום בעצם. כן, ממש. אז Zoom, Zoom זה, א', מילה באנגלית של Zoom to Zoom around, כאילו לעשות את זה מהיר. זה גם זום אולי של צילום, כי אני מתעסק הרבה בצילום גם. אז אתה מצלם, תוך שאתה נושא, אתה מצלם? לא, אוקיי. אבל יש לי גם סיורי צילום, אבל פרה. אוקיי. בגדול הרעיון נולד לתת מענה לאנשים בעיקר שלא ירושלמים, ואולי אפילו או תיירים או אנשי עסקים שמגיעים לירושלים לזמן קצוב. למשל איזה אקזקיוטיב, זה סמנכ"ל של חברה הייטק גדולה, שמעוניין לראות את ירושלים, ויש לו ברייק של 3-4 שעות, בשלושה ימים קונפרנס שהוא היה פה בירושלים, ואם הוא יעלה על מונית, הוא יבלה את השעתיים וחצי, שלוש, במונית. וזה יכול לעשות גם במקום אחר. שאלה מה יקרה אם הוא ירוץ עם יעל. צריך לעשות פדוץ. כן, בדיוק אמרתי, עם יעל אולי תרוץ אחריי, כאילו. אוקיי, ואז הוא עולה על אופנוע שלך. ואז הוא עולה על אופנוע שלי. ובגדול, מה שאני אוהב מאוד להראות לתייר שלי, זה כמה שירושלים, הכל קרוב. הכל ממש אחד בתוך השני. למרות שאנחנו, הירושלמים, שנכנסים לאוטו, לא מרגישים את זה היום, כי לנסוע מרחק של 500 מטר יכול לקחת לך גם 45 דקות, אבל זה לא כך עם האופנוע. ובעצם אני מתחיל, יש לי סיור שאני מתחיל איתו במחנה יהודה, שאנחנו יושבים, ואני מראה לתיאר שלי את כל הפרצופים שעוברים, דתות, עדות, תרבויות,
באמת מכל מכל הזרמים. כן. ככה זה שלא מדביקים. כן. אם יחס שערות, אני רוצה כאלה עם הסיכה. נכון, זה נעצים עכשיו. נעצים. בסדר, לא נורא. אוקיי. כל טוב. ומשם אני מתחיל לחבר לו הכל. אני יוצא משם, אני תוך דקה וחצי נמצא בשכונות החרדיות, שהכל שם משתנה. חנויות, ביגוד, אנשים שונים. זה אחד על אחד בעצם. אחד על אחד, מאוד אינטימי. אחרי שעשינו סיבוב קצר בעולם החרדי, אנחנו עוברים בכביש מספר 1 ונמצאים כבר במזרח העיר, באזור שער שכם, ואני לוקח דרך גת שמנים, אני עולה עד הר הזיתים למצפה רחבעם. אני מכל הדברים עד עכשיו מאוד התחברתי לזה, כי יותר קל לי באופנוע מאשר בריצה. התוכנית הבאה לדעתי אתם עושים שעתיים סיור אופנוע רחוב, נכון? עכשיו פרצינות, בגלל שזה כל כך אינטיבי ואישי, זה גם לנשים וגם לגברים אין בעיה. יש לי מה שנקרא קטנוע מנהלים. תסביר. מאוד חזק, הוא גדול. לא צריך להיות מגע בכלל, יש מקום, מי שלא נוח... קיב על האופנוע שלך. ויש עוד אחד, אם אנחנו רוצים לבוא שלושה אנשים או ארבעה? או זוג? בינתיים לא, בינתיים לא. יש לזה סיבות לוגיסטיות. וזה באמת, באמת מיועד למטייל היחידני, כאילו. אבל אם נגיד סתם זורקת, עדן הרל ועודד מנשה, רוצים לבוא לסיור. כן, תצליח למצוא עוד אופנוע? אחד. לגמרי אפשר למצוא עוד קולגה, אבל כרגע הנישה שלי זה באמת הטייל הבודד. אוקיי. בתחום הזה. אני רק אסיים בקצרה, אחרי שאנחנו במצפה רחבעם ורואים את כל ירושלים, שזה מהר הזיתים, אני עושה סיור סביב כל החומות, כל השערים אנחנו מראים, זאת אומרת, זה סיבוב שלי לוקח אולי 10 דקות רבע שעה, שיכול לקחת שעה וחצי. באוטו. באוטו. ואז אני נכנס לשער הריות, כמו הצנחנים ש... ממש. כן. שזה מקום שבדרך כלל התייר הרגיל לא מגיע אליו לעולם. הרבה לא מגיעים, ואתה נוסע דרך הויה דולורוזה, ואתה מגיע עד לרחוב הגיא, ושם יש... אין ספור הרי אייקונים. לי יש אייקון מאוד נחמד שם בדיוק בפינה של רחוב הגיא ואביה דלרוזה, שזה בית כנסת מניין של ותיקי לוחמי ירושלים, שאני פוקד את המקום כל שבת. אז אתה היית מתפלל עם הבן שלי. מי זה הבן שלך? אחר כך. כן, אז יש שם הרבה מסורת במקום הזה, ו... לא, תגיד עליו מילה, אתה חייב, כי גם עוד צריך לבוא לשם לפחות לשבת אחת, על המניין. המניין? וואו. ספר. אז זה בעצם... אתה אוכב על אופנוע במניין בשבת? לא. כן. באמת. בדיוק, אז לא הבנתי את זה. הסכלו אותי, פה כל ההמונים. אז מה, אתה סתם מבקר שם ברגל? אני מגיע כל שבת ברגל, אני גר פה במושבה הגרמנית. בעצם זה מניין ש... כמעט ואין מקומיים שמגיעים. יש מעט אנשים מהרוב היהודי, נגיד, שמגיעים. הרוב האנשים זה מקטמון, מהקטמון, ממושבה גרמנית. רמות אפילו אנשים מגיעים. מכל רחבי העיר. איך נקרא המניין הזה? זה נקרא ותיקי לוחמי ירושלים. זה נמצא בבניין שהיום יותר מזוהה עם עטרת כהנים. ולמעשה העמותה של ותיקי לוחמי ירושלים שכנו שם הרבה לפני. וזה בעצם הבית כנסת היחיד שלא נשרף על ידי הירדנים ב-1948. כל הבתי הכנסת האחרים באזור וברוב היהודי כמעט כולם נחרבו. זה בית כנסת שנשמר. האגדה מספרת שהשומר היה נשוי לבחור ערבי, שהיה נשוי ליהודיה, שהיא תסלמה. ופשוט בנה קיר וחצץ את כל ספרי הקודש ואת כל הרהיטים, וב-67 בא חייל שעבר שם, והשכן הגיע אליו עם המפתח ואמר, בוא, תראה, יש פה בית כנסת, ומשם זה התגלגל, ומ-1967 בעצם... לא, לא, אל תגיד את זה ככה, ומשם זה התגלגל, ואז שאלו אותו החיילים, תגיד, 19 שנים שמרת על בית כנסת, תחת השלטון הירדני, בוא, זה לא היה מדינת ישראל, פחד אלוהים להסתובב שם. שואלים אותו, איך שמרת על זה 19 שנים? הוא אומר להם, השומר הזה, יותר ממה שאני שמרתי לכם על בית הכנסת, בית הכנסת שמר עליי. תקשיבי, עכשיו אני צריך באמת סירה, לשים אותך בסירה, שתשלימי את הסיפורים. בואי תעשו את זה ביחד פשוט, כן? זה סירה. עכשיו, לא קונספט ייחודי לקורונה. כן. כן, הצעירים של הזה לא הבינו מה זה הסירה של היד. אתה נוסע מהר או שזה לא... אני נוסע לפי מה שצריך.
לפי המהירות שצריך. תגיד, חוץ מירושלים, אתה עושה את זה בעוד מקומות? אני עושה סיורים בכל הארץ, לפי בקשות של הלקוחות שלי. אבל עשי זה ירושלים. עשי זה ירושלים, זה מה שאני אוהב לעשות. איך מגיעים אליך? תכלס, אנחנו רוצים עכשיו לשלוח אנשים שממש מי היום כבר צריך להרכיב אותם. טלפון? טלפון, איך? פייסבוק, אבידוב ברנשטיין. אבידוב ברנשטיין? כן, השם Zoom Through Jerusalem. אולי אני אצטרך להברט אותו מתישהו? אז אנחנו רוצים שתהיה כותרת כזאת ברורה, אופנועים בירושלים, סיור אופנועים בירושלים, כדי שכולם ידעו לאן להגיע. כן. כמה זה עולה? זה מאוד תלוי בזמן, וזה תלוי ב... במצב. רגע, רגע, בוא נוציא אותך טוב. הייתה בירושלים אישה שמכרה סמלות קלה, אבל את סמלות הקלה הייתה מוכרת, לא היה להם אף פעם אתיקט כסף, היא הייתה מוכרת אותם לפי העין, לפי מי שמגיעה. מי שאין לה, מקבלת בדיוק כמו מי שיש לה. מי שיש לה משלם. נכון? אבל גם מי שאין לו יכול לבוא. בקה, בטח, בטח. אז זהו, אז אני פחות מעדיף לדבר על מחירים, כי בטח בתקופה הזו. אתם תסתדרו כבר. חבר'ה, זה נשמע לי מגניב. אני יודע שהייתי עושה דבר כזה, כי זה בול, הריצה הייתה קשה לי. לא, היא נהדרת, אבל אני הייתי מתעייף. אתה תרוץ בבית, בחום של המרכז. אני ארוץ במיטה, אבל עם האופנועים הייתי עושה את זה הרבה פעמים. הרבה יותר מהר. אני חייב להגיד עוד משהו אחד. מלבד האופנועים, אני לא עושה רק אחד על אחד, אני עושה סיורים לקבוצות גם בירושלים. ועוד נישה מאוד חזקה שלי זה קולינריה, ועוד נישה מאוד חזקה שלי זה צילום. נכון, צילום. אתה מולטימדיה. מחר בבוקר אני מוציא משאר יפו. סיור צילום. תתפלא שיצא הסיור, שלא יתקעו במשרד ראש הממשלה. יצא, יצא, בטח. אבידוב, איזה כיף שהיית איתנו, עם המצלמה ועם הקסדה. אנחנו מצטרפים לנדר, אני לוקח את אשתי, לא יודע, אני אחר, אני מחזיק לך, היא תחזיק אותי, אני אחזיק אותך. נעשה מסלול כמו בהודו, תביא גם את הילדים, כולם נעלה. אלוהי, זה יהיה החלום שלהם, זה יהיה החלום שלהם. גם היא, זה מה שנקרא אופנוע ערכי. תודה רבה לך, תודה רבה לך, אבידוב, תודה רבה. בהצלחה ושלום. עכשיו אנחנו רוצים לקבל כבר, האורחים מגיעים בשצף קצף. אתה מבין? ירושלים הם מלאה באנשים. סתם ישעיה, הוא אמר פה שאין אף אחד בירושלים. לא, סתם אמר, בי עכשיו איתנו. שמחה ולנגס, שפירה. מי גברתי? אכן, השם הארוך, אי, נעים מאוד. מה את עושה בירושלים? אז גם אני חושבת כמו חלק מהאורחים שככה פקדו אתכם כאן היום. אני גם מדריכה כבר הרבה מאוד שנים, איזה עשור שנים. למרות שכרגע אני בעיקר מגדלת את התאומות הקטנות שלי בבית, זה ככה עיקר תפקידי. את מדריכת תאומות עכשיו. אני מדריכת תאומות, הן מדריכות אותי. האמת, הן אומרות לי מה לעשות. אז אכן גם אני מדריכה בעצם את הסיורים הסטנדרטיים והקלאסיים בירושלים. וגם את ישבת בבית בקורונה ועבדת. מוחי קדח, מוחי קדח. כן, אכן, אכן. ומה המצאת? אז מה המצאתי? אז... ככה שני פרויקטים נחמדים שאני משיקה ממש ממש עכשיו. אני כבר הרבה שנים מדריכה סיור בשכונות החרדיות. אני לא היחידה ויש עוד רבים ואולי גם טובים ממני שעושים את זה. אני חשבתי שהגיע הזמן לתת איזושהי נקודת הצצה זווית. עכשיו זה קצת מורכב קורונה, אבל יש גם את התוכניות ליום שאחרי. לעולמה של האישה החרדית. וזה בעצם סיור שאנחנו מתחילים בגמחים עם איזושהי נגישות ואיזשהו קשר בעצם לנשים חרדיות, גמח נדוניה לקלות, ממשיכים לסלון פאות, מפגש עם פאנית. אני כן? חייבת לשאול שאלה. כן. יש חרדים שיגידו שזה נותן להם תחושה קצת של גן חיות. אז זהו, אז אנחנו בעצם פוגשים אנשים במהלך הסיום הזה, פוגשים את האנשים עצמם, נותן איזושהי חשיפה, בעצם לעולם היפה והצבעוני, אז אנשים רגילים ל-50 גוונים של השחור ולבן, אבל לעולם הנשי החרדי הוא כל כך מעניין וכל כך, כל כך מגוון. פוגשים גם תושבת מהשערים, פוגשים עוד מישהי שמדברת על שילוב בעצם בין, שילוב בין החיים שלה ותפיסת העולם החרדית לתעסוקה וכו'. בעצם תושבים שבאמת אומרים, אנחנו רוצים להכיר את ה... תושבות שאומרות, אנחנו מוכנות להכיר את ה... אנחנו רוצות שיכירו אותנו ואנחנו רוצות להכיר. נכון, אנחנו רוצות להכיר ולהפגיש ולחשוף נקודת מבט אחרת ככה נשית של העולם החרדי. ודבר נוסף שעבדתי עליו בימים האחרונים זה סיור ט"ו באב. זה אוטוטו. כן, שזה ממש ממש אוטוטו, אבל מה שמעניין, אומנם לא מאוד מבוגרת, אבל בעשור האחרון יצא לי להנחות קבוצות, גם בהקשר לפעמים של דברים שקשורים גם לזוגיות, ומה שמעניין זה סיור... כל מיני טיפים והפעלות ומשהו שצריך קשור בעצם לגיבוש, לגיבוש זוגי. סיור משפחתי זוגי. אז זהו, סיור זוגי, לא משפחתי. האמת שזה קורה איפשהו כאן באזור סיפורי האבות, שבתוך הסיפורי האבות
אנחנו מכניסים גם משחקים והפעלות מגובשות. אבל זוגות שכבר קיימים. כן, זוגות, כן. זוגות שקיימים. אולי זה קרון, אביגב, זוגות שלא קיימים, ותוך כדי סיור הם התאהבו. אולי, כן, אולי שווה לעשות איזשהם שידוחים גם. תקשיב, תקשיב, אתה צריך פה יומן רציני, אנחנו עושים לך עכשיו סרט, סוגרים לך את היומן עד סוף אוגוסט. אני מסוגל בריצה. שאלון, זוגי, כל מיני דברים נחמדים. אני ברץ בריצה, אחרי זה אני עובר לאופנוע, אחרי זה אני עובר איתך לסיור במאה השערים, ואיך אומרים, עם אשתי, על מנת להגדיל את הזוגיות שלי. בדיוק, ונשלב לכם שאלונים של זוגיות, דברים ככה מגניבים, אבל משהו נוסף שגם רציתי לדבר עליו, והוזכר ככה בתחילת התוכנית, זה באמת האפליקציה שאנחנו ממש משיקים אותה בשבוע הבא, שהוזכרה קודם, שנקראת עושים שכונה. אנחנו בעצם מרשתים את כל ירושלים במשחקי שטח. ואת זה אתה תעשה לא רק עם משתך, אלא באמת עם כל הילדים. או, עכשיו משהו משפחתי. פשוט תבחור אזור בירושלים, האם אתה רוצה רוב היהודי, נחלאות, שוק. ואז... לוקחים את הסמארטפון, או את הטאבלט, כל המשפחה ביחד, ועושים משחק משימות מגניב, עם רמזים וכתבי חידה ופאזלים. מקסים. וככה אתם לומדים את השטח, ידיעת הארץ, אבל באופן אתגרי וחווייתי. פגז. קוראים לנו עושים שכונה. עושים שכונה. מתחילים בלרשת את ירושלים, יש לנו היום שלושה משחקים, וכל שבועיים אנחנו מוציאים עוד משחק נוסף. יש מה לעשות בקיץ. זה נשמע מדהים, העיר הזאת מלאה, והחברה החרדית, שזה כל כך חשוב, כל המפגשים האלה, דווקא בתקופה הזאת של שלושת השבועות, שאנחנו רוצים להכיר ורוצים לחבר את מה שנותק אי שם לפני 2000 שנה, תקשיבי, זה מדהים. פגז, פשוט פגז, אנחנו ניקח את הטאבלט, נבוא אלייך, נעשה את כמו שאמרת, אחרי שבוע שקרה זאת, נעשה גם בפעילויות אחרות. בילוי, אני מתחיל בריצה, אחרי זה עובר לאופנוע קצת להתקרר, ואז אני כבר אסיים אצלך עם המשפחה, וקודם עם אשתי במאה השערים כדי להגיד את הזוגיות, ואז עם המשפחתיות שלנו, אנחנו ניקח את הטאבלט ונעשה סיור, עושים שכונה, ממש כך. שמחה בלנגס שפירה, תודה רבה שהיית איתנו, היה כיף. איזה כיף. יש עוד לנו עוד נורא אחת. לא סיימנו, תקשיב, תגיד לי אבל רגע אחד. זה לא גל שני, זה גל עשירי כבר. אנחנו מוצפים, אבל תראה איזה כיף זה באמת לראות שכל כך הרבה מגוון יש בירושלים, וכל אחד יכול למצוא את מה שמתאים לו, מי שבא לו על אופנוע, ומי שבא לו על לרוץ, ומי שבא לו סתם לבוא עם הילדים. נכון. אבל... שאף אחד לא הייתי רוצים, כל אחד הכינו לו את המנה שלו. נכון, ותראה עד כמה סגרנו לצופים שלנו את הפינה, מה עם מי שבכלל מפחד בבית ולא רוצה לצאת. אוקיי, אז זה עכשיו התשובה? ברור. בואי בואי עם התשובה, תצילי אותנו אלה שרוצים לשלם הבית ולא לצאת מן הבית. רחלי חדד. רחלי חדד. מהקרן למורשת הכותל המערבי. ממש. בסדר, תגידי לי, יש לך פתרון לכאלה שלמשל כמו ההורים שלי שבכל זאת נזהרים יותר לצאת מהבית ולא רוצים לטייל עכשיו בירושלים? אז האמת שכן. בבקשה. כן, הקורונה הביאה לכולנו ככה סימן שאלה מאוד גדול. איך הם מקיימים שגרת קורונה? ומה עושים עם אתר מדהים, כמו מנהרות הכותל? נכון. שסגור עכשיו לצערי. הייתי שם. ברור שהייתי פיזית שם. פיזית אבל הייתי שם. ורצינו לצלם שם, וכל פעם שאנחנו מתקשרים, אז יואנה אומרת לנו, סגור, סגור, סגור. אז מה עושים? אבל אגב, צריך רק להגיד שהכותל פתוח. הכותל פתוח, גם נדבר על זה עוד רגע, ועדיין. אבל אני רוצה לדבר על המנהרות קודם, עוד סגור. מנהרות הכותל. אז למעשה אנחנו צילמנו את מנהרות הכותל בטכנולוגיה של 360 מעלות. וואו. כולם מכירים את הזום היום. אי אפשר להסתדר בלי זום. אז מה שקורה, מדריך, פותח שיחת זום, אבל הוא מפעיל את הטכנולוגיה של הסיור במנהרות הכותל תוך כדי, והולך יחד עם הקבוצה, כשהוא מדבר איתם. אז הוא בבית הולך שם? הוא גם מול הזום. הוא גם מול הזום. אבל הוא מפעיל את הטכנולוגיה, ויש לו שליטה מלאה במה שקורה במנהרות הכותל. אם נרגע, הקבוצה למשל שואלת שאלה על האבן הגדולה ששוקלת 570 טון, אתה בטח זוכר את זה. אני זוכר את זה, כי הייתי שם, אבל לפני הרבה קורונה, הרבה שנים. אז האבן עדיין שם, והקבוצה רוצה לראות את זה, אז הופ, בלחיצת כפתור, הוא קופץ לתחנה של האבן הגדולה. ואז עוצרים ומתעסקים ומדברים על זה. ומה שיפה גם, שבסיור מרחוק, בסיור הווירטואלי, אפשר לראות ולהכיר את הכותל מזוויות שונות, שלא תמיד יש לנו את ההזדמנות בסיור רגיל. למשל, הסתכלתם פעם על הכותל מלמעלה ללמטה, מימין לשמאל, בלי ללכת בכלל? לא. לא, אז כמו שלמדנו כולנו להגיד בתקופה הזאת, הופכים את הלימון ללימונדה, גם בסיטואציה הזאת. זאת אומרת, על כוס קפה, בבית, בספה אפשר לחבר את סבא וסבתא, אם הם בארץ או בחול, זה לא משנה. והאמת היא שגם נתקלנו כבר בסיפורים כאלה מאוד מעניינים, כמו למשל, ממש סיפור מהשבוע, ילד שחוגג בר מצווה, ויש לו משפחה בטורקיה, ויש לו משפחה בניו ג'רזי. משפחה בטורקיה. בטורקיה, ומשפחה בישראל, ואיפה כולם מתכנסים לחגוג בר מצווה? איפה? ברור, בזום. אבל במנהרות הכותל, דרך הזום. ואז למעשה נוצר מפגש מאוד מאוד מעניין, גם עם הכותל המערבי, עם התכנים שקשורים לבר מצווה, אבל גם מפגש משפחתי, שאומנם קורה וירטואלית, אבל בכותל המערבי.
עוד דבר מעניין, ברגע שנכנסים... אנחנו עמומים פה, את מבינה שפתאום... זה חלום של 3,000, של 2,000 דורות, שכל כך הרבה אנשים חלמו לגעת בכותל, את מביאה אותו לניו ג'רזי, זה מדהים. אם אני רוצה להניח פתק בכותל, מה, אני יכול לעשות דבר כזה? כן, האמת שכן. אמרת את זה בצחוק. אני יודעת, אבל גם על זה יש לי תשובה, כי אם אתה נכנס היום לאתר אינטרנט של הקרן למורשת הכותל, יש לך שם, ממש במסך הבית, שלח פתק לכותל. אז איך? אתה שולח, אתה כותב את מה שאתה רוצה, כן. דרך האתר, ולא תאמינו, אבל יש בן אדם שזה אחד מהתפקידים שלו בכותל. הוא מגיע בבוקר, מדפיסים לו בכתב מאוד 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 קטן, את כל הפתקים שנשלחו מכל העולם. די. למה בכתב קטן? שאף אחד לא יקרא. בדיוק. שאף אחד לא יקרא. יש פה חיסיון. חיסיון. לגמרי. והוא זה שמתמין פתקים שמגיעים ממש מכל העולם בכותל המערבי. אתה ממש יכול לעשות את כל הפעולות שאתה עושה בכותל, להתפלל בלי להיות שם. אני אגיד לך בכנות עודד, גם כשפתחתי, כשאני פותחת ומדריכת הסיורים הווירטואליים מהבית מרחוק, אני פותחת ואומרת, תראו, זו חוויה מדהימה, אבל אין תחליף. כשהקורונה תעבור, כשהמנהרות יסגרו, נבוא ממש. אנחנו כל כך מחכים לקהל הרחב שימשיך ויבוא לאתרי התיירות. שעוד מה יהיה איתם בקרוב. רגע, תשעה באב, רחלי, מה הולך להיות בתשעה באב? אנחנו עדיין לא יודעים, כי כמו שכולנו עכשיו, בדרך לפה שמעתי בחדשות על התקנות החדשות, לא יודעת עדיין מה יהיה בתשעה באב, למרות שזה מאוד קרוב. זה גם שאלה מאוד גדולה, אני מניחה שימצא פתרון, כמו שנמצא בחג השבועות, שלפני חג השבועות, באמת המונים רצו להגיע לכותל. ולא הגיעו. ולא יכלו, אז עשו הגרלה. והיו כאלה שהגיעו, והיו כאלה שלא, אבל מה שאני כן אגיד לכם, שזה דבר מדהים לראות איך לאורך כל הקורונה הזאת, שהיא כבר פה 4 חודשים, הכותל מהווה איזשהו בסיס לכולם, ואני אגיד למה אני מתכוונת, גם שבסגר החזק, הכבד, חיפשתי את המילה, שהיה על כולנו, אז הממשלה החריגה את הכותל המערבי, והמשיכו להתקיים מניינים בכותל, וגם... מי הגיע אליהם? אז מי הגיע אליהם? האנשים שגרים ממש ממש בקרבת מקום, ומעט מהעובדים שמתפעלים, נשארו לתפעל את המקום, אבל מה שמדהים, שגם לשם נשלחו לנו בקשות מכל העולם. למשל, ערב אחד תוך כדי ניקיונות לפסח, התקשרה לאיזה מישהי מניו ג'רזי, ואומרת, תשמעי, מחר יש לאמא שלי אזכרה, אין מי שיגיד קדיש, אני יכולה להעביר לך את השם, וככה למעשה... היא רצתה שאת תגידי קדיש, למה היא צריכה? לא, אני באופן ספציפי. לא אני, אבל שהמניין בכותל יהיה זה שיגיד קדיש, וקיבלנו עשרות אם לא מאוד בקשות כאלה ביום. אז יש המניין קבוע שהוא מטפל בכל הפניות וכל מה שכאילו, אתם מקשרים את הטכנולוגיה לתוך החיים המציאותיים. אז זה בדיוק מה שהתכוונתי, שגם בעידן הזה הכותל מהווה עוגן, לעם ישראל בארץ ובעולם כולו. אבל רגע, לא רק דוגמאות עצובות, אין לכם מושג כמה שמות לבנות שנולדו נקראו בכותל בימים האלה. מה זאת אומרת? הרי היו מעט מאוד מניינים, נכון? אז כשקוראים שם... את התורה ואת שם. לעלות לתורה. אז שלחו לנו את השמות, וזה מה שהמניין בכותל. ואז מישהו עלה התורה ועבר את השם שלו. זה מניין שמתחיל ואתה לא יודע מתי הוא נגמר. תשמעי, צריך ממש להתחיל להכיל אחרי הרבה אנשים, כי זה עוד כנראה ייקח כמה ימים מהקורונה הזאת. אז צריך להכיל כמה מניינים כאלה. לא, משתדלים להיות כמה שאפשר, ולהנגיש את הכותל גם באופן וירטואלי, כשאי אפשר להגיע בפועל. אז בוא תגידי, איך מגיעים אלייך, כדי שכל הדברים שאמרת, אם זה סיור בכותל, במנהרות הכותל, אם זה לרשום פתק בכותל, אם זה לעשות בניין בכותל, איך מביאים את הכותל הביתה, רחלי. בדיוק. הגדרת את זה מצוין. לכל הכוונות שלו. פשוט להיכנס לאתר אינטרנט של הקרן למורשת הכותל, או כוכבית 5859, המוקד שלנו עדיין עובד, אנחנו שם נותנים מענה לכל שאלה שהיא, גם אם בכותל תמיד יש שאלות מפתיעות. זה גם צריך. מה למשל? תני לנו דוגמה. מה למשל? למשל, מישהו שרוצה לחגוג בר מצווה בכותל, ואין לו מושג איך מוציאים ספר תורה בכותל המערבי, או לא פעם, עוד קצת לפני עידן הווייז, אבל גם היום שיש ווייז, באיזה רחוב נמצא הכותל? מתי הכותל נפתח? מתי הוא נפגע? מה נרשום בווייז כדי להגיע לכותל? אז זו שאלה טובה עודד. תרשום כותל. אם אתה רושם הכותל המערבי, אז אתה מגיע למחסום בשער יפו. אז עדיף תמיד לרשום אזור שער יפו, משם לחנות, שער יפו, שער ציון. ממילה מכירים, כוס קפה ו... תגידי, אבל הבטחת שתגידי לנו באמת, עוד לפני שאנחנו שומעים על התקנות החדשות, אם אנחנו באמת רוצים לבוא היום לכותל, האם זה אפשרי? אפשרי בהחלט, הכותל המערבי הרחבה עצמה. פתוח. פתוחה, מחולקת. נכון, ל-5.25. אנחנו לא יודעים מה זה, לא מבטיחים מה עם המבזק של 5.5, אני לא יודעת, אבל נכון לדקות אלה, הכותל המערבי פתוח, הוא מחולק כולו לקפסולות, אנחנו משתדלים מאוד שיהיו אזורים מגודרים, מספר מתפללים מאוד ספציפי בכל אזור, יש סדרנים ברחבה, אולי לפעמים זה קצת מפריע למי שמגיע, שאנשים מגיעים לכותל, מגיעים הביתה, הם לא רגילים שאומרים להם מה לעשות בכותל. מותר להיות שם כמה אנשים? בכל קפסולה עד 19 איש, בוא נראה מה יהיה
עכשיו. זה ישתנה לעשרה. וגם עוד משהו מאוד מאוד מעניין, זה שאנשים, גם שמגיעים לכותל, הם מאוד רוצים לגעת בכותל המערבי. זאת אומרת, סיימנו את התפילה, מנחה, תהילים, זה לא משנה. וגם לזה יש תור. ויש סדרנים שהם ממש פותחים כל פעם, אנשים מתקרבים, לגעת. נותנים שתי דקות. זה בקטע הווירטואלי, אין לך פתרון לנגיעה. זה נכון, זה אתה צודק, אבל זה עוד כדי להשאיר טעם של עוד, שמיד אחרי הקורונה כולם יבואו לכותל בהמונים. אני חושבת שטוב שבאמת יש משהו שבסוף נשאר אמיתי. כי אם עשי גם לגעת, אז אנשים אף פעם גם עוד אחרי הקורונה לא יגיעו. כן, זה אלכוג'ל. רחלי חדד, איזה כיף שהיית איתנו. ממש, שמחתי שהכותל עדיין פעיל, גם בימים שכאלו. הכותל, כמו שאמרתי, אנחנו ממש רואים בזה שליחות, להוות כתובת, עוגן, בסיס לכל בארץ ובעולם כולו. תגידי, למה שאלה אחרונה באמת, כי את מדברת ואנחנו מרגישים את הכותל פה, כן, נכון? כן. תגידי, למה את חושבת שהכותל, הרי הכותל בסוף זה הקיר תמח של מה ש, של הר הבית ושל בית המקדש, למה דווקא הכותל נהיה סוג של סמל, אבל באמת במשפט, כי אני יודעת שאת יכולה לשבת רק על זה לדבר איתנו שלושה ימים. כן, יש שאת רוצה להכניס את פות השבת, ראות, אבל... תראי, מה מותר להגיע להר הבית ולראות שם, אני חושב שזה היה הסמל, אבל זה עדיין לא בידינו. לא, אז אני ענף. בידינו, אבל לא בידינו. תראי, זה באמת תופעה שאפשר לדבר עליה הרבה מאוד זמן. אני מקד את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. בסופו של דבר, אם אנחנו הולכים לאיזו ארץ שהיא, בכל שנה שהיא, בסוף תמיד היינו פוגשים איזשהו הזכור לירושלים. וזה מדהים, אם זה בא בתמונה על הקיר, אם זה בא בתחרית של הכותל על גביה, אם זה בא באיור, על מחזור לראש השנה. בסופו של דבר, הכותל המערבי היווה עוגן שחיבר בין יהודים במשך 2000 שנות גלות, שקיוו, כספו, התפללו להגיע למקום אחד, אל הכותל המערבי, שהוא המקום הכי קרוב שאפשר היום להגיע אל המקום הקדוש ביותר, והוא באמת מהווה איזושהי נקודה שמחברת בין כל כך הרבה גוונים של אנשים אז והיום, כי גם היום שאתם מגיעים לכותל, אפשר לראות מגוון כל כך רחב של אנשים, אולי ככה אני אשתף ששבוע שעבר הייתי ברחבה בזמן הבר מצוות, ולרגע עמדתי והסתכלתי. הייתה ככה איזושהי הפוגה, ופשוט נדמתי, כי פתאום הגיעה משפחה ככה עם טופים וכולולו ורש ובלגן, ופתאום ראיתי משפחה של אבא, אמא, סבתא, שהאמא הגיעה ככה עם עקבים וככה, ואני מסתכלת ואני אומרת, איזה מגוון של אנשים, הנה עם ישראל מכל מקום שהוא, שבימי הקורונה, בימי יולי החמים, עושה את המאמץ ומגיע לחגוג בר מצווה בכותל. וואי, וואי, וואי. מה אתה אומר? התחילה פה משהו, התחיל פה מהלך, ואני עדיין אומר שהכותל הוא הצד הראשון, עוד נגיע פנימה ועמוק יותר לקודש הקודשים, ואז יהיה לך רשימה יותר חזק. בהחלט, בהחלט. וטוב, תשמעי, זה פשוט מדהים. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. זכות, שמחתי. ולהתראות בכותל. להתפגש בכותל, או בווירטואלי או בחיים. אז בוא נסכם, מתחילים בווירטואלי מהספה מהבית, ואוטוטו. אמן ואמן, כן יהיה רצון. אנחנו כאן מודים, מחזרים את השידור לכמה שניות להפסקה קצרה, ביד חוזרים אחריה, אחרי הפרסמות עם עוד הפתעות, כאן ערוץ 20 בירושלים. אל תלכו לשום מקום. הגענו לטיילת החומות, עלינו בשער יפו, הלכנו לאורך החומה ועכשיו הגענו לשער שכם. גורה ברגר, חברה לפיתוח מזרח ירושלים, איזה כיף להיות איתך. אין, להיות על המקום הזה, זה גם אחד המקומות הכי שווים בעיר. אנחנו נמצאים על תצפית שלושת הכיפות מעל שער שכם. אפשר לראות מכאן את כל העיר וגם להבין שהחומה היא סוג של כתר. וזה באמת נכון, ראינו, הלכנו סביב סביב והשיניות נראות כמו כתר, החומה עצמה, העיר המהממת הזאת היא כל כולה כתר אחד גדול, וכשטיפסנו כאן על החומה, אז בעצם ראינו שלט שכתוב עליו גם הכיכר הרומית, אמרת שאין לנו זמן, אולי נבוא שוב, ואנחנו בעצם, יש לנו כאן כמה תקופות שמרכיבות את המקום הזה. נכון, ירושלים היא כמו עוגת קצפת, עוגת שכבות, שבכל שכבה אתה נפגש עם משהו אחר. בנקודה הזאת באמת אפשר לרדת ולעלות 2000 שנה בתוך 20 מטר ולראות את הכל, אבל כמו שאמרת, אין זמן להכל, אז אנחנו רק ברובד העליון עכשיו, שהוא יחסית צעיר. אנחנו על החומה העותמנית בעצם, שהוקמה כאן לפני 500 שנה, ומקיפה את העיר היהודית המקורית, אולי אפשר להגיד, בטח מתקופת בית שני,
כשעליה נבנית שאר ירושלים, ירושלים הרומית עם הדרכים שאנחנו מכירים עד היום, ירושלים. זאת בעצם איליה קפיטולינה שבגללה אנחנו כאן היום, אנחנו בכל זאת בשלושת השבועות, ומי שרוצה לבוא ולהרגיש חורבן, צריך גם לטפס על החומה כדי קצת לראות את הגודל של העיר, מה היה פה ומה חרב לנו. נכון, ואנחנו אולי נעצור לסיפור על מישהו שקשור מאוד לשלושת השבועות, רבי עקיבא. יאללה, אבל קודם הבטח לי שנלך עוד קצת פה על החומה, כי אמרת שצריך לראות שלוש כיפות, נכון? נכון, שלוש כיפות, אנחנו נראה. אז בואי נלך קצת. זה פשוט מדהים, אתה הולך, אתה רואה את כל העיר מכל הצדדים, מכל הכיוונים, מצד ימין עיר חדשה, מצד שמאל עיר עתיקה לגמרי. נכון. זה היתרון של ללכת על החומה, שאתה יכול לראות את ירושלים של היום ואת ירושלים של הלילה, כי אנחנו פותחים גם סיורים אחרי הצהריים ולילה בכל חודש אוגוסט בכל יום חמישי. מתאים לקורונה עם מסכות והכל? ברור, מאוד מתאים לקורונה, והטיילת הדרומית גם תהיה פתוחה באופן עצמאי כל לילה, כל הלילה עד 10 בלילה, שאפשר ללכת לבד עד הכותל, מי שרוצה, בין אם זה שלושת השבועות, בין אם זה בין הזמנים ובין אם זה בסליחות. אז כל אוגוסט בעצם אפשר ללכת על החומה הדרומית וליהנות מהאוויר הקריר של ירושלים בלילה. אבל אנחנו לא נדבר על רבי עקיבא. אנחנו חייבות לדבר על רבי עקיבא, כי הוא, את יודעת, אני עומדת כאן ואני רואה את הטופוגרפיה המדהימה של העיר הזאת, ושאפשר לראות ממש איך היא הרים סביב לה, והשם סביב לעמו, ורואים את הר הבית מכאן כל כך יפה. אני לא יודעת אם המצלמה רואה את כל היופי הזה שאנחנו גם רואות אותו, וזה באמת כל כך מזכיר את המדרש של רבי עקיבא וחכמים שהיו מטיילים והגיעו להר הצופים, נכון? להר הצופים אני לא כל כך מכירה את הסיפור, אני מכירה את הסיפור שמתחבר לנו לפה, מה שיש לנו למה. כן, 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 טוב, אז רק נשלים לצופים שכמובן שרבי עקיבא וחכמים היו הולכים, וכיוון שהגיעו לצופים קראו בגדיהם. הם רואים את ירושלים בחורבנה, ואחר כך מתקרבים עוד קצת ורואים שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, וחכמים מתחילים לבכות, ורבי עקיבא צוחק, כי רבי עקיבא יש לו משקפיים של נצח, הוא יודע שיביאו ימים טובים האלה, אבל הוא יודע את זה רק בגלל האישה שהייתה לצידו, שעליה רצית לספר לנו. לגמרי, אישה ראויה. קודם כל אנחנו אוהבים נשים בירושלים. והסיפור של רבי עקיבא ורחל מתחיל אולי במתבן, הייתי אומרת, הם שניהם עניים מרודים, היא גוזרת את מחלפותיה, שזה שיא העוני, כדי לממן אותם, ובבוקר הוא מוציא לה את הקש משערותיה, קש הזהב כמובן, ומבטיח לה במקומו יום אחד את ירושלים של זהב. המון שנים לא ידעו מה זה ירושלים של זהב, חשבו שזה איזשהו ביטוי, ונדמה לי שאפילו במשניות משהו מבטיח לשם זה עיר של זהב. בגמרא מאוד מתלבטים בזה באמת, ואף אחד לא יודע, אבל לך בטח יש תשובה. לגמרי יש לנו תשובה. נמצא בעיר שנקראת אוגרית, איפשהו שם בצפון סוריה, משנת 1400 לפני הספירה, תכשיט, אינוונטר של כלים של המלכה של העיר, או המגינה של העיר, הפורטונה של העיר, ובין היתר יש שם תכשיט שנקרא עיר של זהב. ומה שמסתבר זה שזה נזר, אתרה, כתר, בעצם שהמגינה של העיר שמה על המצח, על הראש, כשעל הכתר הזה יש את חומות העיר. מדהים, 1500 שנים לפני רבי עקיבא. לגמרי, 1500 שנים לפניו, והתכשיט הזה מתגלגל, הוא נמצא אחר כך גם באזור כל המרחב, כל המרחב של המזרח הקדום, והוא כנראה מאוד פופולרי כאן, כי עם חורבן הבית, שנת 70 לספירה, יש איזשהו חוסר בהירות עם הרבנים מורים לנשות ירושלים, לבנות ירושלים, להפסיק לענוד את התכשיט בחתונתן, כי העיר בעצם חרבה, בית המקדש חרב, או האם בנות ירושלים, כסוג של התרסה, מקפידות לענוד את התכשיט ירושלים של זהב ביום חתונתן, ובעצם בעלות בזה את ירושלים על ראש שמחתן, שזה אולי טקס שמקדים את שבירת הכוס, שאנחנו מכירים היום בחתונה היהודית. בעצם התפתחות של כל מיני מנהגים של זכר לחורבן שמתחיל עם רבי עקיבא שמבטיח לאשתו ירושלים של זהב ממשיך ומלווה אותנו, ואת אומרת פה שבאמת היה דיון מאוד מאוד מעניין. מי ניצח? אני מבחינתי אנשים תמיד מנצחות, אבל מי שבאמת ניצח בסוף זה רבי עקיבא, כי אחרי שהוא חוזר אליה פעמיים משני גלי הלימוד שלו עם אותם 24 אלף תלמידים,
ומתאשר, בין אם זה בזכות קל בסבוע, בין אם זה בזכות עצמו, הוא באמת גם קונה לה את התכשיט, את אותו תכשיט שנקרא מאז ירושלים של זהב עם חומות העיר. ויש גם ויכוח מעניין שאשתו של אליעזר, הרב החשוב באותה תקופה, היא מתעצבנת, כי היא כאילו במעמד יותר גבוה מרחל, ולה אין את זה, אין לה את התכשיט. אז אליעזר אומר לה, אם היית עושה בשבילי מה שרחל עשתה בשביל רבי עקיבא, אני מבטיח לך שגם לך הייתה ירושלים של זהב. ושוב, ירושלים מלמדת אותנו כמה הקרבה ומצירות צריך כדי לענוד אותה כתכשיט, או על הצוואר או על הראש. אמרת לי עוד משהו מקודם על, על אותם חומות של העיר, איזשהו שם רומי? נכון. השם של התכשיט בלטינית הוא קורונה מוראליס. ומה יותר מתחבר לימים אלה מאשר אותה קורונה מוראליס של רחל, רבי עקיבא, אחד מעשרת הרוגי מלכות כמובן, ועל החומה שהיא הכתר של העיר, וכמובן הקורונה שבתקופתה אנו חיים היום. אז זאת אומרת שהקורונה צריכה להיות גם הכתר של העיר וגם סוג של כתר שקורא לאנשים לבוא ולהמשיך לטייל בירושלים. בעצם האנשים, אני חושבת, הם צריכים להיות הכתר העכשווי של העיר הזאת, לבוא קצת לטייל על החומה, לראות את הפלא הזה, הנשים והאנשים שצריכים להגיע לכאן. כן, כן, כולכם שמסתכלים עלינו כרגע, אנחנו מדברים לגמרי אליכם. גורה, מה עוד יש לנו קצת לראות? כשהולכים על החומה הצפונית בעצם משער יפו ועד שער האריות. זה משהו חדש שפתחתם לא מזמן, נכון? נכון, פתחנו את זה ממש טרום הקורונה, והחזרנו את זה מיד ביום ירושלים. זה 3 קילומטר שאנחנו מגדירים אותם כחלק מהטרק ההיסטורי של ירושלים. אפשר ללכת אותם במקטעים, אפשר ללכת אותם לכל אורך הדרך, לראות את הנופים שאין כמוהם בעיר הזאת. וצריך להגיד שגם מי שכבר היה לטיילת, בעצם זה נותן איזושהי זווית אחרת שאנשים לא מכירים. כאילו, אם הלכתי משער יפו לקבר דוד, זה לא מספיק, לא ראיתי הכל. נכון, זה, המקום היה סגור קרוב ל5 שנים, מסיבות בטיחות. תיקנו את הבטיחות שצריך, מתקני הבטיחות שצריך, ובאמת היום אפשר ללכת בצורה מאוד בטוחה לכל אורך הדרך עד שער האריות, ואפשר גם לעשות יותר מזה. מי שעולה על הטיילת הדרומית ויורד ליד הכותל, אחרי שהוא מסיים את מה שהוא עושה בכותל, יכול לצאת משער ההשפעות, ללכת ליד שער הרחמים מבחוץ, בעצם למרגלות החומה המזרחית, ובאותו כרטיס לעלות על הטיילת הצפונית הזאת משער האריות, ולגמור את הכתר בשער יפו. אז בעצם אנחנו ממש יכולים להקיף את ירושלים, לסובב את שעריה, לכונן אפרה ולחכות לביאת גואל. גורה ברגר, תודה רבה לך, זה היה סיור מקסים, נראה לי אני אשאר כאן. נמשיך לנו עכשיו עם הטיול, אולי נרד למטה ונפגוש אותם בפעם הבאה. תודה ולהתראות. אנחנו כאן בבית של סוזן בשכונת גבעת שאול. אביטל, שלום. שלום רעות. מה זה? לאן הגענו? הגעתם לבית של סוזן. הבית של סוזן זה מקום שעובד עם בני נוער מכל אזור ירושלים והסביבה, מה שנקרא נוער בסיכון. אנחנו מקבלים נערים דרך כל מיני גורמים, בתי ספר, משטרה, עובדים סוציאליים, עובדים הרבה עם משרד הרווחה ועם עיריית ירושלים. הנערים שמגיעים לפה, בעצם הם לא, אין להם רקע באומנות, ומי שמקבל אותם זה אומנים. אומנים שלמדו בבצלאל או בכל מיני מקומות אחרים בארץ, ומתחילים פשוט לייצר איתם ולעבוד איתם. הרעיון? אתם אוספים בני נוער ומביאים אותם לסדנאות אומנות. פעם הייתי אוסף. ממש מסתובב בכיכר ציון בימי 5 בלילה, כיף, פעם אני אקח אותך לשם אם תרצי, היום אני כבר לא אוסף, יש לנו כבר רשימות המתנה, והם מגיעים אליהם. של כאלה שרוצים לבוא לפה לחוגים? כן. לא, לעבודה, הם מקבלים משכורת מלאה, הם עובדים, מייצרים את כל המוצרים שאתם רואים פה, ובאות לפה קבוצות, בימים כתיקונם תיירים מהארץ ומחול,
היום זה יותר קבוצות קטנות של משפחות, אמהות עם ילדים, באים, עושים סדנאות, עובדים. אנחנו מוכרים את המוצרים, ומהכסף הזה, ביחד עם עזרה ממשרד הרווחה ועיריית ירושלים, אנחנו משלמים להם משכורות מלאות, שהם פשוט מביאים הבית הכסף. אז בעצם הבית של סוזן זו סדנת אומנות שאפשר להגיע אליה, אתם קולטים קבוצות ותיירים, אפשר לקנות את המוצרים המהממים האלה, ומי שמייצר אותם זה בני נוער שמגיעים אליך. כן, אם את רוצה, אפשר לראות איך הם עובדים. אנחנו נורא רוצים לראות איך הם עובדים, אבל לפני כן תגיד לי, אתה מה... מי אתה? מי אתה? אוקיי. אז אני לפני 18 שנה איבדתי חברה טובה שלי שקראו לה סוזן, ובעלה אייל כבר בשבעה אמר לי, תשמע, לסוזן היה חלום, היא רצה לעבוד עם נוער בסיכון. אני באותו זמן הייתי בלי כיפה, בלי זקן, לא הייתי שחור לבן, ואייל החבר שלי היה יעלומן, ואני ניהלתי בית ספר לטאיצ'י. בארץ? בארץ, המרכז הישראלי לטאיצ'י. ואמרתי לאייל, תשמע, אני מלמד טאיצ'י, ואתה מוכר יעלומים, מה לנו ולנוער, ומה לנו ולאומנות. אז הוא אמר לי, תראה, זה היה חלום של סוזן, אנחנו הולכים להגשים אותו. עברתי לירושלים, התחלנו לעבוד עם בני נוער, ופתאום את רואה אותי ככה היום, 18 שנים אחרי. זה בעצם תהליך שעובר עליך תוך כדי העבודה עם בני הנוער, בלי קשר לבני הנוער. זהו. או שאתה מקבל פה רק דתיים? לא, ממש לא. המקום הזה הוא כל מי שמסתובב ברחוב, יהודים, לא יהודים, בנים, בנות, חרדים, חילונים, הכל. כל נוער שצריך אותנו, אנחנו פה בשבילו. בלי שום, אני חושב שהחרדי היחיד פה זה אני. ובאהבה, והמטרה של המקום הזה זה לעזור לבני נוער, וכולם צריכים עזרה. התהליך שאני עברתי, שאלתי אם יש קשר, אז אני אספר לך בדיחה שבאותו זמן שהתחלתי לחזור בתשובה ולבוא לפה עם כיפה, אז הנערים עשו ישיבה ואמרו לי, אביטל, אתה יודע, זה בגללנו. אז אמרתי, למה? אז הם אמרו, תראה, גרמנו לך לראות את הצד האפל של החיים, והיית חייב לחזור בתשובה. אז אמרתי, אוקיי, קחו את הקרדיט. יש פה משהו, כן. אבל כן, אבל האמת שכשהתחלתי יותר ללמוד את הנושא, של עבודה... הנושא היהודי או של עבודה עם נוער? של עבודה עם נוער ושל עבודה בכלל עם אוכלוסיות, אז גיליתי שהרבה אנשים שעובדים עם אוכלוסיות שצריכות עזרה, אז לאו דווקא חוזרים בתשובה ליהדות, יש כאלה שנהיים בודיסטים, יש כאלה שעושים יותר מדיטציה, אבל אתה חייב איזשהו משהו רוחני שימלא אותך, כי זו עבודה באמת מאוד קשה, לא סתם... קשה ומספקת או קשה ו... יש הרבה אכזבות, אבל יש הרבה יותר סיפוק. כלומר, אתה, קודם כל אתה מרגיש משמעותי, שזה הדבר הכי חשוב בחיים. בהחלט. אביטל, יש לי שאלה. לפני שניכנס לחלק השני, שהבטחת שהוא הרבה יותר מעניין מהחנות. נכון. יש, ראיתי פה יעד 500 סופי. כן. נכון? אולי אפשר אפילו לצלם את זה? כן. זה, אז קודם כל ככה, מה שאתם רואים פה זה הכניסה למטבח, וליד זה יש קיר, שעליו אנחנו רושמים את ההודעות, כי כולם נכנסים למטבח, כולם איך שהם נכנסים לפה, דבר ראשון הולכים לראות במקרר מה יש לאכול. מכינים לעצמם או שאתם דואגים לאוכל? לא, אנחנו דואגים לכסף, הם דואגים לאוכל. אז בני הנוער לא רק עובדים פה, הם גם מבשלים. מבשלים לעצמם מבשלים את לנו, האוכל. לנו, אנחנו כולנו אוכלים ביחד. לצוות, כן, וואו. כן, גם אכלתי קוסקוס. אז היה זה ככה, אנחנו שמענו על כל מה שקורה ליהודים, שבדרך כלל תורמים לנו מכל העולם, ארצות הברית, אירופה, גם עם הקורונה, גם עם, עם ההפגנות שהיו בארצות הברית, וישבנו ככה עם החבר'ה וחשבנו איך אפשר לעשות פעם משהו בשבילם. תמיד הם עושים בשבילנו, תורמים לנו, באים לפה, מפרגנים לנו, עכשיו אנחנו רוצים לעשות להם משהו, והחלטנו שאנחנו מתחילים לעשות לבבות, וקראנו לזה From My Heart to Yours, מהלב שלי לליבך, והתחלנו לעשות, הנה יש פה... כשאתה אומר התחלנו, זה אותם חבר'ה שעובדים פה. הנערים, כן. הנה זה למשל לב מקרמיקה, עוד מעט עשו לו גם חרוז, עשינו כבר 5,000, עכשיו אנחנו עושים עוד 500, שמלון ענבל בירושלים שמע עלינו, החליט שהוא קונה את זה לקהילה החלבית בניו יורק, וממש נותנים מתנה ליהודים. אז אתם שולחים את, את הקרמיקה הירושלמית הזאת. עם כרטיס יפה. לחוץ לארץ. כן, שאומר, מילדים בירושלים, חשבנו עליכם, אנחנו אוהבים אתכם, תחזיקו מעמד, ממש ככה. אתם מקבלים תגובות?
אנשים כמעט בוכים מרוב התרגשות, אומרים תודה רבה ואיזה כיף שמישהו חושב גם עלינו ולא רק תמיד מבקשים מאיתנו כסף, וזה כיף, זה כיף גם לתת. תקשיב, אני הייתי בטוחה שאנחנו באים לדבר על איזשהו פרויקט שיקום שכונות כזה, ואני מבינה שאנחנו בפרויקט חובק עולם, שמתחיל כאן בבית של סוזן ומתפשט החוצה. בימים רגילים מגיעות לפה בסביבות 6,000 מאות קבוצות, קרוב ל-6,000 תיירים, גם גמלאים מהארץ, גם מכל מיני מקומות עבודה, וגם מחול, מגיעים לפה ועושים קניות ומדברים על הנערים. וזה אולי המקום להגיד שהבית של סוזן פתוחים גם בקורונה, ובעצם קולטים גם היום תיירות לפי כללי התו הסגול וכל מה שצריך, ואפשר לבוא עם הילדים. לגמרי, תרימו טלפון, תקבעו כדי שנוכל לשבץ אתכם ואתם בפנים. כי זה נשמע שדי מלא פה. יש שמים שזה מלא, יש שמים שאנחנו שמחים להיות אורחים. אבל תקשיב, הילדים שלי, אם הם רואים את הקרמיקה, הם שוברים אותה, אני מבינה שיש גם מה לעשות מאחורה, קצת יותר עבודת ידיים. אנחנו לא מתרגשים מזה ששוברים. יש לנו פה שלט, please do touch, פעם מישהי באה ואמרה לי, אתה מתכוון do not touch, אמרתי לו, אם תשברי, נעשה עוד, זה כמו בהודו, שוברים, עושים עוד פעם. אז בוא תראה לנו איך עושים עוד, אנחנו חייבים לראות. יאללה, בבקשה, קדימה, בואו. בואו ניכנס למפעל. בעצם חצינו את הקיר ואנחנו בעולם אחר, אנחנו בסדנה. בעולם אחר, בעולם המפעל. יש לנו פה כמה מחלקות, מחלקת חרוזים, מחלקת סוכית, מחלקת תכשיטים שיושבות שם, ומחלקת קרמיקה. הנה יש לנו פה את נתנאל. נתנאל, שלום. אפשר להפריע לך? אני מפחדת כי זה נראה שתכף זה יישבר אם אני מפריע. רגע, רגע, נתנאל, שלום. אהלן, מה קורה? מה אתה עושה? כרגע אני עושה כלב דלמטי מזכוכית. וואו, זה פשוט מדהים. נתנאל, כמה זמן אתה כאן? אני עבדתי כאן בתור נער מגיל 15 עד 18, עכשיו חזרתי לעשות מועדפת אחרי צבא. ומאיפה אתה בארץ? פה, מירושלים, קטמון. איך הגעת לכאן? דרך... יחידה מתבגרים, עד שהייתי בן 15, דרך עובדת סוציאלית, כן. ובאת בטוב, בכיף? כן. מה הערך הכי חשוב שאתה מקבל כאן, בבית של סוזן? מה שקיבלתי בתור נער בן 15 זה ללמוד לעבוד במקום עבודה. בעצם למדת על זכוכית, אתה כל הזמן רק עם הזכוכית או שיש לך עוד תחום העניין? יש לי עוד תחום העניין. כרגע אני לומד להיות מדריך חדר כושר בווינגייט, וזהו בגדול. איך החבר'ה כאן מסביב? יש לך פה חברים טובים? בטח, כן. כאילו היה לי גם בתור נער וגם עכשיו כאילו יש לי חברים פה. זה בעצם הבית של סוזן, זה גם מקום לחזור אליו אני מבינה אחרי הצבא? כן, כן. סוג של משפחה באמת? כן, כן, אפשר לומר. מהמם, נתנאל, תודה רבה, בהצלחה עם הכלב הדלמטי. תודה. מה עוד יש לנו כאן, אביטל, תראה לנו? זהו, עכשיו יש לנו פה את העמדת זכוכית. בעצם מה שאנחנו עושים פה זה כל מיני כלי זכוכית, צלחות, קערות, אנחנו פשוט קונים זכוכית שקופה, חותכים אותה, מדפיסים עליה. הנה, זה למשל דוגמה של חמסה, שקנו עכשיו מבית אבות. כמה מאות חתיכות ועשים להם חמסות מתנה. כל דבר בעצם שאפשר לעשות מזכוכית אנחנו מנסים לעשות פה, מציירים על הזכוכית, מדפיסים על הזכוכית, אחרי זה עובר לחדר תנורים שנמצא מאחורה, שם שורפים את הזכוכית והופכים אותה למשהו שאת יכולה אחרי זה לשים אותה על השולחן שבת שלך וליהנות. ובעצם החבר'ה של בצלאל, הסטודנטים, מלווים את כל הסדנאות באופן יומיומי, באופן שוטף? כן, לא סטודנטים, כאלה שגמרו את הלימודים. זאת אומרת, אנשים מקצועיים ומומחים. יש כאלה שבאים לפה בהתנדבות, אבל בסוף הם כבר נשארים פה לעבוד, אז זה ה... עכשיו תגיד, באמת זה עסק כלכלי כל הסיפור הזה? לא. זה כלכלי למדינה. המדינה שלנו מוציאה על שיקום ועל עזרה לבני נוער עשרות אלפי שקלים בחודש עבור כל נער. ובעצם אם נער נמצא פה, היא מוציאה במקום נגיד 23,000 שקל לשים נער מחוץ לבית, כאן אנחנו מקבלים 2,600 שקל עבור נער, ורוב הכסף הזה מגיע לנער כמשכורת, הוא מרוויח משכורת,
הוא יכול להביא את זה הביתה. אז מבחינה כלכלית, למדינה הרבה יותר זול לפתוח מקומות כמו הבית של סוזן, מאשר מקומות ששם הם... ויש עוד מקומות כאלה שאתה מכיר? לנו יש עוד מקום באילת. מאז, בעצם מנכ״ל משרד הרווחה ב-2019 כבר החליט שהוא רוצה לפתוח עוד 7 מקומות כאלה בכל הארץ. ועברו 3 שנים? לא, ואז הגיעו בחירות. ועוד בחירות. ועוד בחירות וקורונה. אנחנו אופטימיים, אנחנו מקווים שנפתח עוד מקומות. יש מקומות דומים, זה נקרא מיתרים. יש בחדרה, יש באשקלון, חלק עושים נרות, חלק עושים שוקולד. אבל הרעיון של לעבוד עם בני נוער דרך תעסוקה, שגם נותן להם כסף וגם מייצרים דברים וגם הקהילה יכולה לקנות, הוא רעיון שבעצם בארץ אנחנו מובילים. כלומר, הייתי בלונדון, הייתי בניו יורק, ראיתי, הם מעתיקים מאיתנו. כלומר, אנחנו ממש חדשנים גם בתחום הזה. ופונים אליך מחוץ לארץ, כן. כדי לבוא ללמוד וליישם אצלם? גם באים לפה ללמוד, משרד החוץ מביא לפה קבוצות ללמוד, וגם ביקשו שנפתח בחוץ לארץ. כרגע זה גדול עליי. הם יצטרכו להסתדר בינתיים לבד, אבל את הידע אנחנו מוכנים לתת בחינה, ואנחנו בקשר גם עם אנגליה, גם עם ארצות הברית. אביטל, ספר על איזושהי תחושה של הישגיות, של מקרה אחד. אתה 12 שנים בבלגן הזה, במפעל חיים המדהים הזה, 18 שנים. רגע אחד שבאמת רווית הנחת. קודם כל אני רווה המון נחת. וקשה לחפש דווקא רגע אחד, אבל אני יכול להגיד לך משהו שקרה לי לא מזמן. נער שהיה פה, הוא דווקא היה קרוב ממשפחה חרדית, עבר חיים לא פשוטים, והצליח לשרוד ברחובות, התגייס לצבא, ואחרי הצבא בעצם הוא משתחרר, אבל אין לו הרבה לאן ללכת עכשיו. ואנחנו ראינו גם כתוצאה ממחקר שעשינו וגם כתוצאה ממה שנערים אמרו לנו, שבעצם צריכים ללוות אותם גם בהמשך. ואז בעצם הקמנו פרויקט ביחד עם מתנדבים, חבר'ה שיצאו לפנסיה, פנסיונרים, של מנטורינג. מנטור לוקח נער ופשוט מלווה אותו. אדם זקן, מבוגר, לא זקן, פנסיונר. לא, זה פנסיונר, אנשים מבוגרים, לא, זה באמת יש ממשק עם בני נוער? יש לי חדשות בשבילך היום. יש פנסיונרים בני 55 של משרד הביטחון, יש פנסיונרים יותר זקנים ויש פנסיונרים יותר צעירים, מתחבר לנער או נערה ומתחיל פשוט ללכת איתם. והנער הזה, הוא מבחינתו אחרי הצבא, לא ללמוד ולא זה, הוא רצה להיות מאבטח. מבחינתי כל עבודה היא מכובדת, אבל הוא באמת יכול היה הרבה יותר. ושידחנו לו פנסיונר שהיה במשרד הביטחון, והוא אמר, אני לא נותן לו לגמור שמה, ולפני כמה זמן הוא שולח לי הודעה שהוא התקבל למשרד ראש הממשלה להבטחת 90, וחוץ מזה הוא מתחיל לימודים, וזה כאילו מבחינתי, זה מוריד לי דמעות שאני חושב על, אני זוכר אותו בתור נער, פתאום אני רואה אותו כבר, זה הולך להקים משפחה והולך להקים בית, וזה כיף שאתה יכול לעזור ויכול, ושזה עובד. ואני מבינה שגם כשזה לא עובד, אתה פשוט מחפש את הדרך הבאה, כן, שזה כן יעבוד. כן, כן, כן. בארץ אנחנו מאוד טובים ברעיונות, ויש גם הרבה אנשים שמאוד טובים בלבצע. צריך פשוט לעשות את השידוכים, ואני בהרבה מקרים פשוט מנסה רק לחבר ביניהם. זה כן. תמיד צריך לא להתייאש, תמיד צריך לנסות. בסוף זה עובד. אביטל, אנחנו נשמח לשדך בינך לבין הצופים שלנו בבית, ולהזמין אותם לבית של סוזן, לבוא לראות, לחוות, גם קצת לעבוד בידיים, נכון? אם אני מגיעה לפה, אני יכולה גם? זה לעבוד בידיים, זה לחוות את המקום, זה לראות. יש לנו מתנדבים, יש לנו חבר'ה שבאים לפה להתנדב, ופשוט מוצאים את עצמם ולא רוצים לצאת מהמקום. יש לנו כאלה יש לנו אחת עכשיו שיצא לפנסיה מבנק לאומי, והיא רק במטבח. בימי שלישי תבואו לפה לאכול ארוחות הכי טובות בעולם. יש הרבה מתנדבים, אמא שלי מתנדבת פה גם. היא באה לפה באוטובוס, יושבת עם הנערים ועובד בקרמיקה. מדהים. כן. יפה מאוד, אביטל. אולי עוד 2 מילים אחרונות על סוזן? בעצם קצת סיפרת לנו, נכון. אבל תן לנו עוד משהו שנצא באמת. כן, סוזן הייתה אישה מדהימה. יפה גם מבחוץ, גם מבפנים. אני טוען כמו הרבה אמריקאים שבאים ועושים עלייה,
עם המון המון רעיונות איך לתקן את העולם ואיך לשפר ואיך לעשות. עדיין הציניות הישראלית לא יישה אותה, ובעצם היא עשתה הרבה פרויקטים בירושלים, ביניהם טלי בית וגן, עזרה לפתוח בתי ספר, אהבה מאוד אומנות, והחלום האחרון שלה היה לעבוד עם בני נוער ולעזור להם דרך אומנות. כשהיא נפטרה בגיל 38 מהמחלה, אז בעצם אייל, שהיה החבר הכי טוב שלי, בעלה אמר, בוא נקים את המקום הזה לזכרה. הוא הספיק ליהנות במשך 13 שנים מהמקום, והספקנו לפתוח גם באילת מקום, ואז לצערי הרב גם הוא הצטרף אליה. והיום הם שני יושבים בגן עדן, אני מקווה שנהנים מהעבודה שלנו פה. רובים נחת, כן. אני מקווה. ואנחנו פה זוכרים אותם ועובדים בשמם. אביטל גואל, הבית של סוזן, תודה רבה לך על האירוח. בכיף. כל טוב.